Ladies and gentlemen, it's a pleasure and an honor for me to be invited today to the city council meeting. Allowing the mayor of another city to speak in one's own most important political institution is a strong symbol. You know, Moshe, it's a strong symbol of friendship and trust. Your former mayor, Ms. Yael German, did so in Leipzig in 2011. When she had just signed the formal sister city agreement. For me, it's the first time to come here and speak to you since we have started our relationship by a friendly visit in 2007, so 10 years ago. Trust me, I do not take this for granted. It's a miracle until yet that you allow a German mayor to come here and talk about our relationship, about common projects and interests, and it's hard to believe how far you have come after what the Germans have done to your people. It's almost unbelievable how we can work and live together as Germans and Israelis in our days. Create startups, perform concerts, write books, organize conferences, fall in love and have families. So, what a blessing, indeed. Our former federal president of Germany, Mr. Joachim Gauck, who devoted much of his presidency to the various aspects of reconciliation, came to Israel in December 2015 with the Leipzig St. Thomas Boys Choir, which then also sang here in Herzliya in a very memorable concert. Maybe some of you can remember. During one of the manifold events dedicated to 50 years of diplomatic relations between Germany and Israel, Mr. Gauck told the following story, which was published by the Israeli journalist Mr. Ari Rad. Ari Rad was present when the Israeli Prime Minister David Ben-Gurion and Chancellor Konrad Adenauer met for the first time in New York, in the Waldorf Astoria, in 1960. And what he described was a miracle. The two men, aged 74 and 84, quite long white hair, one small, the other tall, very slim, hooked one another on their first meeting as if they had known one another for a long time and as if the painful past would not matter. So what a historical moment. Ladies and gentlemen, the first path of a long journey of reconciliation and of today's strong partnership between us, which not only exists on state level, but which is coming down to the cities and the people, the fundament of every country and every nation. We are conscious that our activities as sister cities are part of this always growing network and partnership against hate. We will never forget, we will always work for bringing people's hearts and minds together, and we will do this as local politicians. Together with our citizens, institutions, our pupils, students and teachers, musicians, artists, and businessmen. Very concrete, very directly, very pragmatic. This morning I have had fun, wonderful fun. I played the guitar with some students of a high school in your city. And it was great. Since 2011, there is an active and diverse cooperation between both cities. It's visible in many areas, in the areas of youth, social affairs, sports, arts, and education, but also in the economic and cultural fields. We all know Leipzig and Herzliya have already launched numerous projects, big and small, and your city has made great contributions to the success of it all. And so I want to thank you for it, dear colleague Moshe Fedlon, Ms. Bell, and all your teams and supporters. Thank you so much for your hospitality and wonderful support.
At this point, I just want to mention the sailing tour of our business community when we started the official sister city relationship, or the wonderful concert tour of the Youth Symphony Orchestra of the Leipzig Music School to Israel when they stayed and played here in Herzliya last year, as well as the numerous visits of young athletes from Herzliya at the Leipzig Children and Youth Sport Games and other competitions. So, at least, ladies and gentlemen, next summer the Herzliya Square, which we inaugurated 2 years ago in Leipzig, will be given a new look. A famous artist designed it. 6 long edges cut in the form of the Star of David. The artist was inspired by an etching from Theodor Herzl, who gave the name to your city. When everything will be planted on the square, you can even see it on your smartphone on Google Earth. And I'm hopefully that you, Moshe, will come to our city and will open this square with me in June 2018. Thank you for your attention. ברשותכם, אנחנו נתחיל בישיבה. החברים יהיו איתנו חצי שעה 40 דקות, ולאחר מכן ניפרד מהם. אני שמח ונרגש לפתוח את ישיבת התקציב החמישית שלי בקדנציה הזו. אנחנו נתחיל ברשותכם. אני רוצה לתת לכם את הנחות היסוד שהנחה אותנו לבניית התקציב. ברשותכם, אני מבקש לשבת, חברים. מנכ"ל העירייה הוביל ביד רמה את בניית התקציב הרגיל והבלתי רגיל באופן מובנה, סדור ומקצועי, תוך התאמתו למציאות המשתנה. נעשתה עבודת מטה יחד עם הגזברות, האגפים, ולאחריה גם נערכו דיונים שוטפים אצל המנכ״ל, והחומר הובא אליי לסיכום וקבלת החלטות. מה המגמות והיעדים שלנו לשנת 2018? אפילו זה גולש גם ל-2019. בניית 2 בתי ספר, 10 גני ילדים, בדגש על גליל ים, שדרוג 2 מתנסים בנווה ישראל ובנווה עמל בהשקעה של 10 מיליוני שקלים, המשך השקעה במקצועות הריאליים בדגש על מתמטיקה ואנגלית ומקצועות המדע, רובוטיקה, סייבר ולוויינים, המשך שיפוצי הקיץ בהשקעה של 10 מיליוני שקלים בר אילן, בית ספר ראשונים, המשך הקמת מרכז תרבות ומרכז גמלאים במערב העיר, הרחבת הפרויקטים בגני הילדים שהתחלנו איתם להזכיר, שחמט, נעים לעיר, ביקור במוזיאונים, מדע וכישורי החיים. בתחום התחבורה אנחנו נערכים לפתיחת כביש 531, ובפברואר מרץ הורדת המחסום בכפר שמריהו, כביש 20, פתיחת הרמפה, תחילת עבודות הנת"צים בעלות של 260 מיליון שקלים, 260 מיליון שקלים, פתיחת כל העיר. גם ברב קוקי נת"צ, כן, אני מוכן לפרט את זה בישיבה בנפרד, נפרט לכם את הנת"צים. פתיחת מרכז הדרכה לאופניים בפארק, הוא נמצא בשלבים מאוד מתקדמים. המשך מינוף אזור התעשייה וקליטת חברות חדשות, חברת אפל מתרחבת, מייקרוסופט, אזכיר לכם, 60,000 מטר מרובע, 3,500 עובדים שעבדו במקום. בניית 3 בתי מלון חדשים. בעוד כ3 חודשים נפתח מלון ברחוב אבא אבן נעמי שמר, ולאחר מכן במרינה, W, סמרות המרינה ועוד. המשך שדרוג השכונות לאחר שסיימנו בגן רשל ונחלת עדה, ואנחנו בעיצומם של עבודות בנווה עמל, וכולכם מוזמנים לראות מה נעשה בנווה עמל בימים האחרונים. אנחנו נכנסנו לנווה ישראל, ונמשיך גם בשדרוג גינות ציבוריות, מתקני משחק בכל רחבי העיר. אנחנו נמשיך את ההתחדשות העירונית,
תמ"א 38 ופינוי בינוי. נמשיך בפיתוח. בסדר? נמשיך בפיתוח מתחם גליל ים, שבו נבנה את מחיר למשתכן ודיור פרטי. כשאני אומר פיתוח המתחם, זה כבישים, מדרכות, בארות מים, מוסדות ציבור ועוד ועוד. אנחנו נמשיך את הטיפול בניקוזים בנווה ישראל בהשקעה של עשרות מיליוני שקלים, מגדר לגדר, מבן גוריון לרב קוק. אנחנו נשים דגש השנה על הפיקוח לבנייה, והגיעה לנו מנהלת אגף הפיקוח החדשה, אני מאחל לה בהצלחה. נמשיך השנה בקרצור וריבוד הכבישים, אחרי שהתאגיד עשה את עבודתו. רק להזכיר שתאגיד מר הרצליה השקיע בשנתיים האחרונות כ-80 מיליון שקלים בהכנסת תשתיות חדשות, אז הכבישים זמנית נראים לא טוב, אבל בעוד כשבועיים אתם תראו שהכבישים האלה יקורצפו ויעובדו מחדש. וכמובן יש לנו את פרויקט התקשוב בבתי ספר, מצלמות ברחבי העיר, ואני אומר שוב, אני יכול לזכור פה עוד עשרות רבות של פרויקטים, אבל הזמן קצר והמלאכה מרובה. מכאן אני אעביר את רשות הדיבור למנכ"ל העירייה, ייתן את הנחות היסוד בבניית התקציב. בבקשה. תודה רבה. ערב טוב. אני לא אכנס לפרטי התקציב. הכל מופיע בספר, ואחר כך אנחנו נראה כאן את המצגת של הגזבר. אני רק אתן רקע. מלאכת הכנת התקציב ארכה כ-3 חודשים. היא מלאכה מאוד קשה, מאוד מורכבת, ומאוד מאוד מרגשת. ומאוד מלמדת. תוך הכנת התקציב אנחנו נחשפים כולנו, במיוחד אנשי הגזברות ומנכ״ל וסמנכ״לים, לא שאנחנו לא מכירים, אבל לפעמים מאירים את עינינו מנהלי האגפים בדיוני התקציב. הכנו תקציב מאוד אחראי, תקציב שאנחנו מאמינים שאנחנו יכולים לעמוד במסגרת, כפי שאנחנו עומדים בארבע שנים האחרונות, מצליחים לנהל תקציב, וראש עיר מסר לנהל עיר שהיא למעשה יש לה איתנות תקציבית, למרות ההשקעה הגדולה מאוד בתחומי החינוך, הרווחה והתשתיות. אני רוצה בהזדמנות הזאת להודות קודם כל לצוות הנפלא של גזברות, שעמל על מלאכת הכנת התקציב, בראשותו של רוני. אני דווקא רציתי שמחיאות כפיים בסוף יהיו רק לי, אבל בסדר. אנחנו יכולים לזרום עם זה. לצידו של רוני, איבון, איילת, שלומי, איזה, יעל ואורנה, באמת צוות לעניין. שהשקיע לילות כימים. אני רוצה להודות למנהלי האגפים והחשבים והחשביות של כל האגפים שבאו מוכנים לכל הדיונים. כולם באו בנפש חפצה, עבודת משא ומתן להכנת התקציב. זה לא דבר קל, יש הרבה פעמים הרבה אמוציות. כמובן שהאמוציות נובעות מהרצון של כל מנהל אגף להשיג יותר תקציב. אני מאמין שהצלחנו על ידי בניית התקציב הזה לתת מענה לכל צורכי העיר, אבל חשוב מאוד שהתקציב הוא יהיה אחראי, חשוב מאוד שהתקציב יהיה מאוזן. ובסוף אני רוצה להודות לראש העיר על הגיבוי ועל הובלת המערכת, שישבנו בישיבות עבודה לקבוע מסגרת התקציב. בנימה אישית אני יכול לומר, אמרתי גם בעבר, נער הייתי וטרם זקנתי, אבל ראש עיר שנותן גיבוי לאנשי המקצוע להכין תקציב בשנת בחירות בלי פזילה לבחירות, זה לא נהוג במחוזותינו. ואני רוצה להודות לך על הגיבוי, ואנחנו מבחינתנו מנכ"ל, מנהלי אגפים, מנהלי מחלקות, יחידות עד אחרון העובדים, נעשה את הכל על מנת ליישם
את התוכניות והחזון של ראש העיר ומועצת העיר. תודה. תודה למנכ״ל שלנו. מכאן אני עובר לראש המנהל הכספי, הגזבר שלנו. זה כבר חודש ימין, זה לא גזברות העירייה, זה אגף המנהל הכספי, השינויים שעשינו לאחרונה, כמו שיש לנו אגף המנהל ההנדסי. אז בבקשה רוני, בכבוד. תודה רבה. לפי סדר היום אנחנו נעביר, תרם שנדון על התקציב, מופיע אצלכם פה בסדר היום, העברה מעודפי תקציב רגיל לשנת 2017 לקרנות הפיתוח לפי עודף בפועל ועד לסכום של 15 מיליון ש"ח. צריך להצביע על זה? מי בעד העברה כפי שהציג הגזבר? פה אחד. פה אחד, תודה רבה. אנחנו מעבירים את העודפים מלייפציג לגן? מה? את העודפים של לייפציג? יש בדיוק. יש עודפים. Twin cities or not? I take it. אוקיי. רוניה, בבקשה. החלטה, בבקשה, בבקשה. החלטה השנייה שלפני שאנחנו נדון נרד לתקציב זה העברה מעודף נצבר לקרנות הפיתוח בסכום של 5 מיליון ש"ח. יש לנו עודף נצבר מעודפים של שנים קודמות לתחילת השנה של כ-27 מיליון שקל, מתוכם אתם מתבקשים להעביר 5 מיליון שקלים לטובת תקציב הפיתוח. מי בעד העברה? פה אחד, בבקשה. בבקשה, תקציב העירייה השוטף לשנת 2018. בבקשה רוני. כן, כפי שאמר ראש העיר והמנכ״ל, הכנת התקציב היא עבודה מאוד מאוד ארוכה, מאוד סיזיפית, ואנחנו פה בעצם יושבים בישיבה עם התוצרת של כל העבודה הארוכה של חשבי העירייה, של החברות הכלכליות ושל המנהל הכספי. לאחר עבודת מטה ארוכה שנערכה מספר חודשים, אנחנו פה בעצם מציגים לאישור שלכם את ספרי התקציב. אנחנו כרגע נדון כמובן באישור של התקציב הרגיל. ראשית אני רוצה להודות לך אדוני ראש העיר ולך אדוני המנכ״ל על כל הליווי, על כל הגיבוי, על קבלת ההחלטות ועל הדיונים המפורטים שנערכו בלשכת מנכ״ל העירייה. אני רוצה להודות לצוות המדהים שיש לי במנהל הכספי, לסגניתי הילה, תודה מאוד מיוחדת לילד גרמה על כל העבודה לתקציב, תודה לאיבון וליעל, חשבת העירייה נעדרת מפאת מחלה, יעל טבצ'ני גם לה יש להודות. מחלקת אגף הגבייה, שלומי ואהובה, עבודה מאוד מאוד קשה במשך... נסות העירייה. כן. עבודה קשה וסיזיפית כל השנה על מנת שנוכל להכניס את כל ההכנסות של הארנונה, כולל חובות, עבודה מאוד קשה ותודה. איבון, החשבת שלנו, של האגף ושל היחידות העירוניות. אני רוצה להודות גם לשאר מנהלים במנהל שלנו, ללאה סדובניק ולענת, למוטי ושושי מסחר ולאיזה כמובן מהחברות התאגידים. אנחנו נגיע אחר כך לתקציב הבלתי רגיש, התקציב כל כולו של אורנה, ושם יהיו גם תודות מיוחדות, אבל כמובן שגם אורנה, מנהל של התברים. הכנו פה מצגת ובה אנחנו נזכור את התקציב הרגיל לשנת 2018. אתם יכולים לראות את המצגת על המסכים שלפניכם. אנחנו נדון כרגע בתקציב הרגיל ואז נצביע על התקציב הרגיל, לאחר מכן נצביע על חלקו של תקציב מבקר העירייה בתקציב הרגיל, תן את ההצהרות שאני מחויב לתת על פי החוק, ולאחר מכן נעבור לתקציב הבלתי רגיל. התקציב של הרשות המקומית בעצם מורכב, או הפעילות כולה מורכבת בעצם משלושה חלקים עיקריים, זה התקציב הרגיל, תקציב הפיתוח של העיר וההלוואות וקרנות הפיתוח.
הנתונים שתראו בפניכם, שנת 2016 זה על פי ביצוע בפועל, שנת 2017 זה על פי עומדן של הביצוע שערכנו נכון ליום עריכת כל הנתונים, ושנת 2018 כמובן זהו התקציב. אני אתחיל ברשותכם בהנחות עבודה שהנחו אותנו לתקציב. אני רק מזכיר, אנחנו רשות איתנה, וכרשות איתנה האישור של התקציב מתבצע על ידי מועצת העיר, כמובן בכפוף להצהרת גזבר שאנחנו נאשר אותה יותר מאוחר, שהתקציב באמת עומד ביעדים ואמור להיות מאוזן ותקציב אחראי. כמובן שעל פי החוק אנחנו מחויבים להשאיר 1% כרזרבה להתייקרויות ולשינויים כאלה ואחרים שעלולים או עשויים להיות ולחול במשק, של 1%, שהוא בעצם 9.2 מיליון שקל ממסגרת התקציב. קצת על הנחות עבודה מונחות פה לפניכם. עליית הארנונה 2.18%, זה בעצם עלייה שאנחנו מחויבים על פי החוק. העלייה הזאת מורכבת מחצי גידול במדד המחירים לצרכן וחצי בגידול במדד השכר, ביחד מביא אותנו לגידול מחויב של 2.18% בארנונה. לפניכם תוכלו לראות את שאר הנחות העבודה, גידול בעבודות אבטחה קבלניות בעיקר בעקבות עלייה בשכר מינימום, שיעור הצמיחה שנלקח על פי בנק ישראל, מקדם השכר שהשנה הוא גבוה בדומה לשנה שעברה ובעצם הוא מורכב גם מזחילת שכר וותק, ורובו ככולו כ-2.8% מתוך 4.4% שלפניכם, זה תוספות שכר מאותו הסכם שכר של אפריל 2016 שהוא נפרס לנו על פני השנים 17, 18 וגם 19. הוא מורכב מתוספות שכר אחוזית, שקלית והסכמים פרטניים של כל מיני סקטורים כמו עובדי הוראה, וטרינרים, מצילים, פסיכולוגים, לבורנטים וכולי. נעבור למסגרת התקציב. לפניכם פה ריכוז של תקבולי התקציב. יש לנו הכנסות עצמיות של כ-700 מיליון שקלים, גידול של 14 מיליון ש"ח משנה שעברה. עיקר הגידול, רובו ככולו, נובע מארנונה 12 מיליון ש"ח. משרדי הממשלה, חינוך ורווחה, במשרד החינוך כ-158 מיליון ש"ח, גידול של 4 מיליון ש"ח ביחס לשנה קודמת. במשרד הרווחה, 58 מיליון ש"ח, גידול של 4 מיליון ש"ח משנה שעברה. לגבי הגידולים במשרד החינוך, זה בעיקר שינויים של תמהיל של סייעות שהן יותר במימון משרד החינוך מאשר במימון עירוני, כמובן תוספות של סייעות לגני ילדים בבית הספר, סייעות רפואיות, וגידול גם בסל שירותים. ברווחה כל מיני גידולים בפעילויות של מעונות מש"א, מוגבלות שכלית התפתחותית, טיפולים באוטיסטים, פנימיות, נכים וניצולי שואה. משרדי הממשלה האחרים, 4 מיליון ש"ח, יש ירידה משנה שעברה, מהסיבה הפשוטה שבשנת 2017 העירייה קיבלה כ-3.6 מיליון ש"ח העברה ממשרד הפנים בגין היתרי בנייה. אנחנו כמובן לא מתקציבים את זה בבסיס התקציב, כי אנחנו מניחים שנקבל, אבל זה כמובן דבר שהוא לא בטוח, לכן הוא לא נכנס למסגרת התקציב. כאן תוכלו בעצם לראות את העוגה של התפלגות הכנסות העירייה לשנת 2018. 76% מההכנסות הן הכנסות עצמיות. אנחנו רשות איתנה, רשות עצמאית שיודעת להסתדר יפה מאוד. רוב רובן של הכנסותינו הן עצמיות. משרד החינוך 17%, משרד הרווחה כ-6.5%, וכמעט כחצי אחוז יתר משרדי הממשלה. קצת נתונים על ההתפתחות של ההכנסות העצמיות לאורך השנים, כאשר 2013 נלקחה כשנת בסיס. תוכלו לראות את הגידול המתון, שהוא גם מראה על צמיחה בריאה ולא סטיות חדות מעלה ומטה לאורך השנים, עד לרמה של 700 מיליון בשנת 2018. הכנסות מגביית ארנונה, כפי שאמרתי, זה פרי עבודה קשה מאוד של אגף הגבייה, אגף הכנסות העירייה, לאורך כל השנה, שלומי אהובה וכל הצוות שעושים עבודת קודש כדי להשיג את ההישגים היפים האלה. אתם רואים כאן את החלוקה
בין הכנסות ארנונה למגורים לבין ארנונה לעסקים. כפי שאתם בטח רואים, רוב רובן של ההכנסות שלנו הן הכנסות ממגורים, סליחה, מעסקים, והם בעצם אלה שמסבסדים או נותנים לנו את האפשרות להשקיע את כל ההשקעות שתכף אפרט אותן בהמשך. רק מבחינת נתונים של שתבינו את השטחים חיובים, בערך שליש מהשטחים המחויבים ללא קרקעות כמובן הם שטחים של עסקים, כאשר לעומת זאת חיובי ארנונה בעסקים מהווים 60% מסך החיובים, כך שהיחס הוא מאוד ברור, וחשוב שנשמור על היחס הזה בין הארנונה למגורים לעסקים, כי זה בעצם המפתח לאיתנות הפיננסית שלנו. קצת נתונים על פירוט ריכוז התשלומים בתקציב. שכר. השכר יעמוד השנה על תקציב של כ-389 מיליון ש"ח. גידול, תכף אני אפרט. הפעולות כ-505 מיליון ש"ח, גידול של 12 מיליון ש"ח, ופירעון מלוות, יש איזושהי ירידה של כ-2 מיליון ש"ח עקב הלוואות שנסתיימו כמובן. ובהמשך גם תוכלו לראות פירוט של המלוות ואיך ההתפתחות שלהם לאורך השנים. הגידול בשכר, כפי שהראיתי לכם בתחילת השקף, המצגת, בנושא של הנחות יסוד, עיקר הגידול בשכר, בערך כ-16 מיליון ש"ח, נובע מהסכמי השכר ומקידום בזחילת שכר, קידום דרגות בזחילת שכר, זה כ-16 מיליון ש"ח. יש לנו עוד 13 מיליון ש"ח בגין פנסיה ופיצויים. עוד סכומים כגון תקצוב לפי תקן, הרי אנחנו מתקצבים את השכר לפי תקן ולא לפי מצבה. זה תקצוב שהוא מאוד שמרני ולהערכתנו ולדעתנו כמובן ככה זה צריך להיות, זה עוד בערך כ-2 מיליון ש"ח. תוספת בגין סייעות צמודות רפואיות גם בצהרונים וגם בגני הילדים ובתי הספר, עוד תוספת של מיליון ש"ח, ויתר הסעיפים בערך 2-2.5 מיליון ש"ח שמתפזרים בכל הסעיפים, אבל כפי שאמרתי אלה הפירוטים העיקריים והמרכזיים. אתם רואים כאן את ההתפלגות, עוגת ההתפלגות של ההוצאות של העירייה בחתך של שכר, פעולות ופירעון המלוות. השקף שלפניכם מראה בעצם את ההתפלגות של כל התקציב על פי האגפים, כיצד מתחלקים ההוצאות, לא כולל פירעון מלוות ולא כולל הנחות בארנונה, בין האגפים השונים. כמובן החינוך כ-34% מהווה בעצם את החלק המרכזי בעוגה התקציבית, הרווחה כ-12%, שאיפה כ-12%, תנוס 8% וכולי. תוכלו לראות כאן את שאר החלקים של כל אגפי העירייה ויחידות העירייה השונות. בהמשך לנתונים לגבי השכר שפירטתי, כאן אתם רואים את ההתפתחות של הוצאות השכר. החלק הנכבד, כמו שאמרתי, זה הסכמי שכר ותקצוב שמרני לפי תקן. אנחנו מקפידים תמיד לבצע תקצוב שיהיה שמרני על מנת שלא יהיו הפתעות במשך השנה. התפתחות ההשקעה בחינוך. השקף הזה בעצם מראה את התפתחות ההשקעה בחינוך לאורך השנים, כאשר העמודה הכתומה הימנית הגבוהה הם ההוצאות והעמודה הכחולה זה ההוצאות. הגרף האמצעי באמצע, הקו בעצם מראה לנו את ההתפתחות של ההשקעה בחינוך. ה-305 מיליון ש"ח בעצם זה כל פרק הוצאות החינוך לעומת ההכנסות ממשרד החינוך של כ-167 מיליון ש"ח, וההפרש ביניהם כמובן זאת ההשקעה נטו. לא רק, אז כמו שאמרתי, זה מבנים, זה בנייה, זה... לא, זה לא פיתוח. פיתוח זה רק, פיתוח נגיע לתקציב הפיתוח. כאן מדובר בעצם, לא רק, גם בשכר, אבל זה שכר של גידול בסייעות. מה, חוץ מסייעות, כי זה גם אמרת קודם, חוץ מסייעות, שזה ערך נוסף כמובן, שחשוב מאוד, מעבר לעליות שכר, דברים כאלה שהם...
משפרים, נקרא לזה, את מה שהילד מקבל. יש גידול. רוני, סליחה, אני מציע שהיא תסיים ותתנו לו. אפשר לשאול את כל השאלות. החינוך מורכב גם מרגיל וגם בלתי רגיל. אני אומר שאנחנו מגיעים בסביבות ה-22,000 שקל, 23,000 שקלים, אבל נעשה. אבל לא תעשו שם את המיית החישובים. תשאל את כל השאלות, נענה לך על חלק. בבקשה, רוני, פה תמשיך. צריך לשאול הרבה. תנו לרוני להמשיך, בבקשה. כאן לפניכם תוכלו לראות את התפתחות ההשקעה נטו בחינוך לעומת מצבת התלמידים. ניתן לראות כאן בגרף את ההשקעה נטו שמגיעה לכ-138 מיליון שח. זה גידול של 141% ביחד לשנת הבסיס 2013, לעומת גידול של 12% במספר התלמידים. אתם רואים את היחס, איך הוא מסתבר ביחס לשנת 2013. התפתחות השקעה בתלמיד, כאן יש לכם התפתחות שהיא מורכבת בעמודה הכחולה, השקעה בתלמיד בתקציב השוטף, ובעמודה הימנית הכתומה, השקעה לתלמיד בתקציב הפיתוח, כאשר... לא, תקציב פיתוח ושוטף יחד. כן. אוקיי. התקציב השוטף הוא בעצם סך כל ההוצאות של החינוך מחולק כמובן במספר התלמידים, ובעמודה הימנית אם מוסיפים את הדלטה של השקעות בחינוך, שזה בערך כ-125 מיליון שקל בפיתוח, התוספת מגיעים ל-24 מיליון שח התפתחות השקעה בתלמיד, כולל הפיתוח. 24 אלף זה כולל פשח. שוטף ו... 24 אלף פשח. שוטף ו... אוקיי, אלבן. 24 אלף פשח. בדקת ההבנות שלך, יוסי. אנחנו כולנו... לא, רק הוא חילה. לא, לא. אוקיי. בבקשה, רוני, תמשיך. כאן ניתן לראות את התפתחות ההשקעה נטו בתלמיד, לאחר כמובן השתתפות של המשרדים, 13,000 שקל כולל תבר ו-7,800 שח השקעה לתלמיד בשוטף. זו התפתחות של ההשקעה שלנו ברווחה. אגב, לגבי החינוך, ההשקעה היא כ-40-45% מעבר כמובן למה שהמדינה נותנת. התפתחות ההשקעה ברווחה, תוכלו גם כאן לראות כ-40.5% התפתחות של השקעה נטו, תור ההוצאות הכתום 102 מיליון שח לעומת כ-61 מיליון שח הכנסות. רק להזכיכם, היחס בין הכנסות, בין ההוצאות שלנו ברווחה לבין ההחזר ממשרד הרווחה הוא 75%, 25%. אנחנו משקיעים כ-15% יותר. זאת אומרת, משקיעים כ-40% במקום כ-25% ברווחה. ניתן גם פה לראות על פני השנים את הגידול גם באחוזים וגם בהשקעה נטו בכסף. התפתחות השקעה בתקציב הרגיל בתחומי המרחב הציבורי, גם פה ניתן לראות את החלקים של ההשקעה במרחב הציבורי בתחום הניקיון, בתחום הנכסים הציבוריים ובתחום הביטחון והסדר הציבורי. גם לאורך השנים ניתן לראות השקעה שנתית בשנת 2018 כוללת בערך 160 מיליון שח בתחומי המרחב הציבורי. העודף השוטף שלנו משנת 2011 עד היום, זו התפתחות של העודף השוטף, כאשר העודף 17 מיליון שח הוא היה עודף בשנת 2016. סך הכל המצטבר, אני מזכיר, כ-27 מיליון שח, מתוכו העברתם בהחלטה מקודם 5 מיליון שח לטובת תקציב הפיתוח. כמה מילים על התאגידים העירוניים, הם זרוע ארוכה שלנו. אנחנו אמנם מציגים תקציב רק של העירייה, וגם בדוחות הכספיים הם מוצגים רק כדוחות של העירייה, אבל יש לנו היקף נכבד מאוד של פעילות של תאגידים עירוניים. יש לנו 12 תאגידים עירוניים, 10 תאגידים עירוניים שמאוגדים בצורת חברות, חברות למען הציבור ועמותות, ושני תאגידים מכוח חוק מהרצליה, תאגיד מים וביוב, והמועצה הדתית מכוח חוק שירותי דת. כאן תוכלו לראות בעצם את התוצאות הכספיות ואת נפח הפעילות של התאגידים העירוניים
לאורך השנים. יש גידול מאוד גדול בין השנים 2015-2016. עיקר הגידול שייך לחברה לפיתוח של גידול של 66 מיליון ש"ח בפרויקטים, חברה לפיתוח התיירות גידול של 5 מיליון, חברה לאמנות ותרבות 4 מיליון, בני הרצליה ומי הרצליה. עמית ברלה, אתה מפריע לנו. 3 מיליון כל אחד. עד כאן ההצגה של תקציב הרגיל. אם יש שאלות, אז בבקשה. חברים, שאלות, עברות, בבקשה. תום סטרוגו. כן, תודה. לגבי הנושא של חינוך, השקעה בחינוך ופר ראש, כדי שאם גדלה כמות הילדים, אז גם כמובן אולי ההשקעה גודלת. נכון. אם אפשר קצת יותר להרחיב איפה קיבלו יותר, להבדיל נניח מעליות שכר או דברים מסוג הזה, שזה מתבקש, אבל זה לא בסוף משהו נוסף שהילדים מקבלים. אני ציינתי את זה בתחילת דבריי. אנחנו משקיעים בגני הילדים, השקענו יותר, ואנחנו משקיעים באותם ילדים שפיזרנו אותם מיד התשעה לבתי הספר במרכז העיר. אנחנו משקיעים במתמטיקה הרבה מאוד כסף, בתחום הסייבר על היוונים. יש לנו פירוט, אני יכול לתת לך את זה, אבל אנחנו משקיעים במקומות הנכונים. יש פה צוות מקצועי באגף החינוך, והוא יודע לתאר את הכספים למקומות הנכונים. אם אתה מסתכל על המספרים מבחינת החינוך, השקעה דרמטית, 140 מיליון שקל השקעה נטו. זאת אומרת, יש, אנחנו מפעילים את מערכת החינוך, למעשה חוק חינוך חובה, ולכאורה המדינה צריכה לשלם הכל ולסבסד הכל. העירייה משקיעה 146 מיליון שקל נטו, והשקעה דרמטית. זה נכון שזה גם בתחומי השכר, אבל זה ביוזמות חינוכיות, פיתוח פעילויות, סייעות רפואיות. תן רק דוגמה אחת על מה לסבר את האוזן. יש מה שנקרא סייעות טיפוליות. להשקעה של כמה מיליונים, המדינה מכירה בילד שצריך לקבל סייעת רפואית, ילד שהגורל יתאכזר אליו, והמדינה מכירה בילד הזה שהוא צריך טיפול בין 8-2. עכשיו אותו ילד הולך לצהרון, הולך ליולה, ויולה לכאורה זה לא חומה, מי שרוצה משלם כסף. אז ההורה שמשלם 1,000 שקל עבור השתתפותו ביולה, העירייה מממנת את הסייעת שלו בסדר גודל של 3,000 שקל בחודש. זו השקעה שרק עיר שהיא גם חזקה וגם הראייה כראש העיר שלה זה ראייה חינוכית חברתית, ובאה חברתי יותר, שבאה לקראת המשפחה שגם ככה אדורה להתאחזר אליה, וזה השקעה שנדמה לי יש 30 משרות כאלה, הילד, סדר גודל כזה של סייעות. זה שתי דוגמאות. סך הכל ההשקעה היא מאוד מאוד רצינית בחינוך וברווחה. אוקיי, יש לך נתון על מרכזי הלמידה. השנה ילמדו במרכזי הלמידה 1,500 תלמידים, וילדים שיד ההורים אינם משגת ישלמו שקל או 5 שקלים. זה המוטו שלנו, הלכת עם לעזור לסייע לאותם ילדים שיד ההורים אינם משגת. ויש נתונים מפתיעים באותה שכונה שציינתי בה, ציינתי אותה קודם, 42 תלמידים לומדים מתמטיקה 5 יחידות, דבר שלא היה בעבר. אנחנו נשקיע על מנת שהילדים האלה יהיו תלמידים טובים ואזרחים טובים, ואנחנו בכיוון הנכון. אזכיר לכם בית ספר דו, 150 ילדים שנפלטים בבתי הספר התיכונים הרגילים נקלטים בתיכון דו, וילד שעוזב את הבית ספר הרגיל מגיע אליי אם הוא לא רוצה ללמוד, ואני מלווה אותו להיכנס לתיכון דור, וזה מצליח לנו. אין שום ילד שישב ברחוב, כולם בפנים. להשקיע את כל מה שצריך, ויש לנו הצלחות. בבקשה, יוסי לנדאו. תודה, אדוני. אני מברך על הקצוות המרשימות בתחום החינוך, הרווחה, הגיל השלישי שאני חלק ממנו, והדאגה לשכבות המוחלשות.
אני מבקש להתייחס באופן מיוחד לתקציב של בני הרצליה, עמותה שעוסקת בספורט ובחינוך, עמוד 132 בספר התקציב. העלו את התקציב. למרות השבחים הרבים והבטחות הרבות למתן רוח גבית, תקציב העמותה קוצץ ב-180 אלף שקל, בעוד שהתקציב לכדורסל נשים גדל ב-100 אלף שקל, ותקציב כדוריד בוגרים גדל אף הוא. נאמר לי שייתכן כי תקציב העמותה יעלה במהלך השנה. אני לא מקבל טיעון זה. כאשר מנכ״ל העמותה בונה את התקציב השנתי, הוא חייב להתייחס לסכום שאושר בתקציב העירייה. אין הוא יכול לבנות תקציב על סמך הצהרת כוונות. אבקש להוסיף כי לפני כשנתיים מינו אותי לעמוד בראש ועדה לבחינת השכר של הצוות המקצועי בעמותה. המסקנה של הוועדה הייתה שיש לשפר את השכר של הצוות המקצועי. למיטב ידיעתי עד היום המסקנה הזאת לא מומשה. מונה צוות נוסף לבחינת הנושא ואינני יודע אם עבודתו הסתיימה. הקיצוץ בתקציב ימנע את היכולת לממש את ההמלצה, גם אם לאחר הבדיקה הנוספת יימצא שאכן ראוי לשפר את השכר של הצוות המקצועי. בכל מקרה אוסיף ואומר, יש לקבל הכרעה בנושא הזכאות לתוספת שכר לצוות המקצועי. מתוך רצון לאפשר לכל נערה ונער לקחת חלק בפעילות ספורטיבית, העמותה מסבסדת במאות אלפי שקלים בכל שנה משפחות בעלות הכנסה נמוכה. הובטח לעמותה כי מעל סכום של 500 אלף ש"ח, העירייה תישא בעלות הסבסוד. לצערי, עד היום ההתחייבות הזאת לא מומשה. לידיעתם של ראש העירייה, חברי המועצה ומנכ"ל העירייה, בשנת 2015-2016 ניתנו הנחות למיעוטי יכולת בסכום של 765 אלף שקלים. בשנת 2016-2017 ניתנו הנחות בסכום 810 אלף שקלים. מתקן אפולון יועבר לפני כשלוש שנים לבני הרצליה. הפעלת המתקן גרמה לעמותה הפסדים ניכרים. ידוע לי שלהנהלת העירייה יש ציפייה שתפעול המתקן יפיק רווחים. עד שציפייה זאת תתגשם, לא נכון יהיה להשית את הגרעון על כתפי העמותה. נכון לרגע זה התגלתה נזילה בבריכה, וכתוצאה מכך הבריכה רוקנה ממים על מנת לאתר את התקלה. לא ידוע כמה זמן הבריכה תהיה מושבתת. חשבונות המים בחודשים האחרונים הגיעו עקב הנזילה לסכומי עתק. המתקן, שאמור היה לדעת הנהלת העיר להניב רווחים, מהווה למעשה עול כבד על כתפי העמותה. אני מקווה שבישיבה הקרובה שתתקיים בנושא אפולוניה נמצא פתרון ראוי לבעיה זו. כאשר צפוי בשנה זו עודף תקציבי של כ-17 מיליון ש"ח, תמוה שבמקום להגדיל את התקציב של בני הרצליה, מקצצים את התקציב. בישיבה של הדירקטוריון של בני הרצליה, שבוע שדן בתקציב העמותה, ארבעה חברי דירקטוריון ואני ביניהם הצביעו נגד אישור התקציב בגלל הקיצוץ שנכפה על העמותה. אני שב ומבקש לשנות את ההחלטה לקצץ בתקציב. אני שב ומבקש לכבד הבטחות שניתנו ולשפות את העמותה בסכומים של מעל 500,000 שקל שניתנו בגין הנחות. תודה. יוסי, ברשותך, הפעילות של בני הרצליה לא צמצמה. כל החוגים שהיו בשנה שעברה יהיו גם השנה. להזכיר לך שאתמול אישרתם בדירקטוריון העלאה של 10 שקלים. 10 שקלים זה 100 שקל, 120 שקל לילד בשנה, כפול 9,000 ילדים, זה 1,000,000 שקלים. אני לקח את זה בחשבון. דבר נוסף, הנחות ימשיכו להינתן, ואני אקשים את כל החלומות של הילדים בעיר הזו. ילד שיד הורים אינה משגת, יקבל את ההנחה, ואנחנו נמשיך. אני אמרתי שבעבר בני הרצליה נתנו הנחות עד 500,000, מחצי מיליון ואילך אנחנו נסגור את הדלתא. אני גם רוצה להזכיר לך שזו חברה שלנו, אני נותן לה את הרוח הגבית ולא ניתן לה גם ליפול. כל הפעילויות מתקיימות, לא בצורה שום צמצום. אנחנו כן מצפים שמרכז אפולוניה יהיה מרכז רווח. הוא קיבל היום ברכת שחייה,
פרטית, מה שנקרא לימוד לילדים באופן אישי, וזו ביצה שמטילה תרנגול לצעה. ביצה זה אחריך. אני רוצה לבוא להזכיר לכם שהגענו לכאן לפני שלוש שנים. אמרו משה, תעביר להם 2.8 מיליון, אמרתי לא, אני מעביר לכם 600 אלף ו-500 אלף אני צובע, ואני מצפה שיראו במתקן הזה כמתקן רווח לכל דבר. אנחנו, נכון שאנחנו רשות ציבורית, אבל אנחנו צריכים גם לדאוג לכלכלה בריאה וטובה. בהרצליה לא יגלו, אנחנו מעט לעט עושים חיתובים, איפה שצריך לבוא ולתת, אנחנו נשלים. אנחנו נשלים. שום חוג לא ייפגע, שום ילד לא ייפגע. ואם צריך לתקן את הבריכה, אנחנו נתקצב את זה במיוחד. זאת אותה נזילה שהיא בעייתית ורצינית. או שרק לגבי הטענה העניין הזה, אם מצמצמים ומצד שני מוסיפים בעלות החוג, אז בסוף מה שקורה זה שאנחנו כעירייה, את הכסף שאנחנו אמורים לדאוג כדי שיגיע לטובת הורים לילדים, אנחנו למעשה מגלגלים את זה על ההורים לשלם עלויות. ברשותך, אנחנו בסך הכל, זו העלאה הראשונה בחמש שנים הקרובות, האחרונות, מדובר על 10 שקלים, באמת, 10 שקלים זה בקבוק קולה. היו, אבל, כן, אבל כשזה כמה ילדים, והרי יש לנו פה משפחות של יותר מילד אחד ויותר. 20 של אחד ושניים. זה לא משהו שאנחנו נפיל את זה. שים לב שהוא נתן נתון, דום, מ-500,000 שקל. שהיו טענות מלכתחילה, זה יקר מדי. למעלה מ-800,000 שקל הנחות. כל מקרה מגיע לוועדה ואנחנו לוקחים בחשבון את כל המרכיב ונותנים הנחות מאוד מאוד משמעותיות. המדיניות הנכונה של העירייה, יש לומר, שאנחנו מסבסדים את הנצרך ולא את המצרך. אנחנו נותנים מחיר לחוגים שאנשים גם במחיר שהציבור יכול לעמוד, שיחסה חלק גדול מהפעילויות, אבל החשוב לנו שלא יהיה מצב שבעיר הזו יהיו ילדים שההורים לא יכולים לשלם את המחירים האלה. ולכן ניתנים הנחות כל כך גדולות גם בבני הרצליה, גם במתנסים, וגם ביהודה, ושאחרון הילדים ידעו לפעילים. זה נכון וזה צודק, אין לי על זה מחלוקת. אני חושב שאם מלכתחילה, וגם שמענו את זה בעבר, היו טענות על כך שעלות החוגים היא גבוהה מדי, אז היום אנחנו אפילו עוד מעלים במקום להוריד, אז זה נכון, 10 שקלים, זה לא הרבה, לא. אבל זה, כשאת מסתכלת על זה שבמקום להוריד מעלים, זה... אז אני חושב שהיה צריך... זה 300-400 שקל, לא? זה בסוף כסף. אם תתחיל לעשות את זה ולהכפיל שהיה צריך להוריד, ברשותכם, דקה, אנחנו רוצים להיפרד מיסטר יונג, ראש עיריית לייפציג והמשלחת שלו. אני גם רוצה להודות לתושב העיר שלנו, משה דנגוט, שהוא יליד לייפציג שמלווה את המשלחת. משה, תודה רבה על העשייה. All the best for a Gucci. Thank you. Maya, is the move to see the exhibit? I'm that Louis V. Tom, זה יכול להמשיך. אני לא אמרתי את הדברים. אני חושב שהיה צריך להוריד את עלות החוגים ובוודאי שלא להעלות אותה. כי אני לא מסתכל רק על עצם העלה, אני חושב שהיה נכון להפחית את העלות. בסופו של דבר להורים יש הרבה מאוד הוצאות, זה לא ילד אחד בבית, ההורים רוצים לתת ליותר, יותר מחוג אחד לילד, ובמצטבר זה עוד כסף. היה נכון להוריד, לא להשאיר את זה, ובטח שלא להעלות את זה, ולכן אם היה צריך למצוא לדבר הזה את, את התקציב, אז העירייה, אני חושב שהיה נכון שהעירייה יכולה להוסיף את הסכום. רוני. יש לו שאלה, כן ירון. תגיד לי, רוני, אם וכאשר במושב חורף הזה יעבור החוק של דודי אמסלם לשיפוי או החזר הוצאות של חברי מועצה של עד 1,000 שקלים, אין לנו תקציב לזה. מה? אין לנו תקציב, זה כבר תקציב סחור. אין דבר סחור. ירון, יכול לדע להיערך בהתאם לחוק. אני לא שומע, מה השאלה, ירון? רטרו? מה היה, רטרו? מה?
לא שמעתי. נותנים אחוז אחד כל שנה, הוא חייב להשאיר אחוז אחד כל שנה. ירון, ככל שיעבור החוק, יהודה, יש אחוז אחד מיותר. יש בזה יש רזרבה תקציבית של אחוז אחד. זה דבר ללב של החוק. אנחנו נבטא. אין לנו כסף, תבטאו. ואגב, אם זה היה תלוי בנו וזה היה אפשרי, זה דבר נכון וכרחי, בלי קשר. ברור. שאלה הבאה. אין אמסלם משהו? כן, טוב, אקס. אני מקווה מאוד, אני לא הצלחתי לראות איפה נמצאות היבואות של הדברים החדשים, בתי הספר שפורסם, האיגרת וקושב, החדשניים שהולכים לציין איפה זה נמצא, איפה זה נמצא, איפה אתה תקן? לא שומעת אירון, אירון אני מברכת על כך בתקציב, ראיתי איפה זה ישנו, לא קרוב, בפיתוח ראיתי בתקציב של הטוטל של החינוך הוא יושב יפה, אבל בתוכו יש שינויים. אני מאוד מקווה שזה לא ישפיע על הביצועים של בתי הספר, ואני סומכת על ראשי המערכת שידעו לתת את הדברים ולשים את הדגשים המתאימים, כדי שבאמת הדברים לא יושבו. ואני לא אכנס פה לפרטים, אני סומכת על מי שעושה את עבודתו, שיעשה אותה נאמנה. אני רוצה לדבר על מנהלת סוקולוב. יש סעיף שמדבר על סוקולוב העיר, ואני מבקשת לוודא שהשאטלים של שבת אכן ימשיכו להתקיים, כי אני רואה שיש ירידה. 542 אלף שח שם. אני אסביר את זה. אז אני מבקשת לוודא שהם נשארים, אם נשארים, אז אין לי שום בעיה, כמה שנשאר שם בסדר. רק להזכיר לך, טובה, ברשותך, שיש לנו רזרבה של אחוז אחד, זה כ-9 מיליון, 9 מיליון שקלים, שאנחנו כל רבעון יכולים להוציא את הרווח היחסי. מה? בטובת אבל העניין, קודם כל, הנושא של קו החיים לא ייפגע, הוא נשאר, הוא מוקצה במסגרת תקציב. מה שרואים במוד של הירידה, זה שאנחנו בעצם הקצבנו את השאטל של מהיר בעיר, שזה בעצם השאטל הפנימי, הקצבנו אותו בירידה, מכיוון שברגע שהחלה הרפורמה החדשה בקווי התחבורה הציבורית, אנחנו רוצים לבדוק איך זה עובד והאם זה משלים אחד את השני, במידת הצורך, אם וכאשר נראה שעדיין הרשות צריכה להמשיך את התהליך הזה, אנחנו נדע את זה בשנה. ולפי הדיווחים של מטרופולין, עלייה, מופתעים מכמות הנושאים הציבורית ברפורמה החדשה. אני שמחה שאת מסבירה את ההחלטה שלי שהתנגדת לה. נכון, תודה שאתה מציין את זה. אני שמחה לשמוע ואני יכולה רק לברך. עשית את זה יפה מאוד. ככל שישתמשו יותר בתחבורה ציבורית, כך יהיה טוב לכולנו, ואני אשמח שתמשיך להיות אמינה כדי שפחות ישתמשו ברכב פרטי. אני רק רוצה עוד פעם לוודא שקו הקיץ לא נפגע. בשבתות ימשיך לפעול. ימשיך. יופי. לא תהיה דתה. לגבי... דתה. מושג חדש. דתה. מה? דתה. דתה. דתה יש. מושג חדש. משה, לגבי... רגע, משה. בבקשה. לגבי קו הקיץ, שזה מה אנחנו מדרגת לו, בזמנו דיברנו שיוגשו לנו נתונים על השימוש בקו הקיץ הזה, אם הוא בכלל שימושי, כתבי ציבור שהולכים לתמיון. איך אפשר לקבל פרטים ונתונים על הקו הזה? אתה יכול לקבל, אני אתן לך את הנתונים. אוקיי, נשמח מאוד. כן, עוד חברים? אין שאלות? בבקשה, מר פישר, בבקשה. חברים, יש לנו עוד הרבה מאוד נושאים. אנחנו רק בתחילת הדרך. בבקשה. מה שכתוב כאן זה נכון, הכסף לא צומח. כן, אני רוצה להתאים במיוחד. אבל בסופו של דבר מה שקרה בתקציב הזה, מסתכלים עליו בכללותו, הארנונה עלתה, וזה עלתה למעמד הביניים, את ה-2.2%. זה לא, החוק מאפשר, ואני מזכיר לכם, בדקנו את החוק מאפשר לא לעלות את הארנונה, ואנחנו בחרנו לעלות את המקסימום, ויש ערים אחרות שעשו אחר. זה דבר ראשון. דבר שני, שמסתכלים על מה מעמד הביניים מקבל פה, פה אני נוגע חזק, שבודק בעניין של בני הרצליה. אין סיבסוד של בני הרצליה, וצריך להיות סיבסוד של בני הרצליה.
בסופו שאתה מסתכל מה יש כאן בתקציב שאנחנו הולכים להשאיר פה כרגע, יש פה הרבה מאוד תקציבים בעיקר שעלו על שכר, ותקציבים ענקיים שעלו על שכר, הרבה מאוד מטה, מסתכלנו בהשוואות של מטה של ערים אחרות, כפר סבא וכו, יד הצילה מבחינת מטה היא גדולה ב-30-40% מהערים אחרות. אז מה אתה אומר את זה? אני אראה לך את האתר, תיכנס לזה ביחד ונשב איתך. אני מוכן לשבת איתך לראות את זה. אני אשב איתך לרמת המצילים בים, כמה שמקדמים פה לעומת תל אביב. המצילים של מטה? אני אראה לך את הכל. המצילים של הרצליה, המצילים של הרצליה, המצילים של הרצליה. לא, המצילים של כפר סבא לא משלמים עוד כסף. רגע, בתל אביב גם המצילים שופטים לא פעם ולא פעמיים, ובהרצליה בינתיים אין שביתות, כאילו תזכור גם את זה. מי שקיבל, מי שהחליט על שכר המצילים זה מדינת ישראל ולא עיריית הרצליה. בוא נעצור אותה. הנקודה שלי, ולא סיימתי, הנקודה שלי שבעיקר התקציב הזה, מה שהוא מראה, זה גידול במטה. הוא לא מראה שום דבר ושום אופק לתושבי הרצליה, וזאת הבעיה שלי כאן. רגע, למטה לא משרת את תושבי העיר? זה מה שהראיתם כאן עכשיו. אנחנו היינו מצפים לראות הרבה יותר השקעה בחינוך, הרבה יותר השקעה בחינוך שאנחנו רואים אותה גם בכיס, הרבה יותר השקעה בבני הרצליה. אתם מדברים על 10 שקלים, 10 שקלים זה 300-400 שקל משפחה. זה לא הולך ברגל. לשנה? כן, לשנה זה 300-400 שקל. תוסיפי את זה אחר כך לצהרונים, זה הרבה מאוד כסף מה שקורה כאן. יכולנו לבוא עם הצעה אחרת. ההפך, הצהרונים ירד במחיר. יכולנו לבוא עם הצעה אחרת כאן, זה הרבה יותר משמעותית לתושבי הרצליה, ותושבי כאן הייתה טעות. נקודה נוספת שחשוב לי להגיד לכם, זה לגבי ארנונה לעסקים. כמו שאתם הראיתם, אנחנו חיים מזה, ראית רצליה תמיד חיה על ארנונה לעסקים. ואני איתכם בעניין הזה, זה מאוד מאוד חשוב. יש כאן אופוריה, ואני, כמי שחי את השטח בהרצליה פיתוח, יש כאן אופוריה. יש חברות ענק וזה נהדר, אבל העסקים הקטנים, ותסתובבו בקומה שלי, ואתה רואה את זה, במרכזים 2000, מרכזים 2001, העסקים הקטנים של הכמוני, 200, 300 מטר, מתחילים להיעלם הרצליה. החברה שלי נעלמת מהרצליה. ארנונה מאוד מאוד יקרה, רעננה רוטפת אחרי עסקים של 300 מטר, 500 מטר, ובסוף זה התפוצץ לנו בפנים כמו שהתפוצץ לנו בעבר עם סלקום. ללכת על חברות ענק זה נהדר, באיזשהו שלב יש קיצוץ שם בסיאטל, ופופ, נעלמים לכם כאן 3,000 מטר ואנחנו נשארים בלי כלום. והתחרות כאן, אתם רואים מסביב, רמת שרון הולכים לבנות אותנו משהו מאוד מאוד גדול מבחינת אזור התעשייה. רעננה עוטפים אחרי עסקים, דופקים בזה, שימו לב לזה, זה מאוד מאוד חשוב, אנחנו חיים מארנונה. שלא יובן, יריב, שאנחנו לא מסבסדים את בני הרצליה, אנחנו מעבירים להם סבסוד של 3,400,000 שקל. תבין? בוודאי. לא, שלא תבין שאנחנו נשענים על החוגים, על כסף מההורים. חבר'ה, אנחנו מעבירים לבני הרצליה, כתוב בתקציב. לא, רק דקה, לא, זה לא יובן. אנחנו מסבסדים. 3,400,000, מה בודד? אם התקציב ידע... חבר'ה, רגע, לא ילדתם 5,000 את המחיר פעם אחת. כמו שירד בצהרונית, תוריד גם כאן. אני נמצא פה חצי בעירייה הזאת, ראיתי את כל התקציבים, ויכול להגיד במלוא אחריות. אגב, אני בסוגריים, אני בהחלט מסכים לנושא של עסקים הקטנים באזור התעשייה, אנחנו צריכים לשבת ולדבר ולבדוק את זה. מעולם לא הוגש תקציב חברתי ברמה הזאת, שמוגש השנה בעיריית הרצליה. מעולם. השקעה מסיבית בתחומים החברתיים ובתחומי החינוך שמעולם לא היו, וגם בעבר השקיעו. לא מדבר חס וחלילה שרה באף אחד של העבר. בואו תציגו רשויות שמשקיעות 24,500 שקלים בחינוך פר ילד, מטרום, טרום חובה עד ליות ב'. תראו לי, בואו תציגו לי רשות כזו במדינת ישראל. אם יש, אני מוכן, כאן כולם, אני מוכן לשמוע. אין דבר כזה. אם תראה בנושא של מטה, אתה תפתיע אותי, כי זה לא נכון. כי רוב ההשקעה של הכספים, של השכר, כמו שהסביר הגזבר, בהסכמי העבודה, אבל זה גידול מסיבי שפתחנו גני ילדים. פתחנו בארבע שנים האחרונות כמה גני ילדים, כמעט 30 גני ילדים. לא כמעט, 35 גני ילדים. זה 80 סייעות שמקבלות משכורת מהעירייה. אני אראה את זה בהשוואה להרים עם אותו מספר תושבים. אני מוכן לדון את זה במטה לא עלה. בנושא של הארנונה, אנחנו קיבלנו החלטה, למרות שמותר היה לנו, עם הקמת השיטור העירוני, מה שעושים בערים אחרות, ראשון, במקומות אחרים, שיטור ושיטור, לקחת אגרת שמירה, אנחנו החלטנו לספוג את זה בתוך הארנונה הרגילה. כך שלא איתנו על הציבור הוצאות נוספות. והשיטור העירוני עולה לנו הרבה מאוד כסף, ולא גבינו אגרת שמירה. מה שעושים אחרת, ואין להם שיטור עירוני. הם גם גוברים אגרת שמירה וגם אין שיטור עירוני. לנו יש גם את זה וגם את זה.
עוד שאלות, חברים? אנחנו מכאן עוברים להצבעה. רגע, לפני זה. בבקשה, אני תקריא נוסח. אני רוצה רק לומר תודה לכל הצוות, גם להנהלת העיר, גם לאגפים, לחשבים, חשבות. אני צריך פשוט, על פי החוק, אני רוצה לומר שהתקציב שנת 2018, על בסיס המידע הקיים, הנחות העבודה והעומדנים המעודכנים, התקציב המוצע מאוזן עובר ביצוע בהתחשב בהכנסות הכלולות בו והכנסות העירייה שקדמו לאותה שנת כספים. חברים, מי בעד אישור תקציב הרגיל בשנת 2018? זה בסדר, זה בסדר. בסדר, שלי הפיתוח. זה בסדר. אוקיי. אני חוזר, מי בעד אישור... חברים, זה בסדר? כן. מי בעד אישור תקציב הרגיל לשנת 2018? מי נגד? אחד. בסדר? צריך גם לאשר את תקציב מבקר העירייה. בוא, תאשר תקציב מבקר העירייה. יש אישור, מבקר העירייה נתן אישור בכתב להצעת התקציב שלו. מבקר העירייה נמצא כאן. בבקשה, מי בעד אישור תקציב מבקר העירייה? מי בעד, חברים? פה אחד. בבקשה, מכאן אנחנו עוברים לתקציב הפיתוח לשנת 2018. התקציב כזה שכולם בעד, אני הייתי פורש פסים, אמצעים בין שבעה. לא, אגב, התקציב שלו עלה, של המבקר. טוב, חברים, מכאן... הוא לא שפתאום כן מעל 20 דקות. שמת לב? חברים, רוני, בבקשה, תקציב הפיתוח לשנת 2018. תקציב הפיתוח, גם כאן תקציב הפיתוח בוצע של הכנת כל הנתונים על ידי האגפים, על ידי החשבות, מנהלי האגפים. מכאן תודה לך אדוני ראשר ולמנכ״ל על ההתוויה ועל סדרי העדיפויות וכל ההחלטות של הפרויקטים לשנת התקציב הבאה. תודה מיוחדת לאורנה שהיא אמונה ואחראית על כל התקציב הבלתי רגיל ולא רק הכנתו אלא גם המעקב והתקצוב השוטף לאורך כל השנה. אנחנו קיבלנו חומר מפורט לכל המסמכים הנדרשים לפרויקטים כולל דברי הסבר התקבלו במהלך כל החודשים של הכנת התקציב. נערכו דיונים מפורטים גם בגזברות עם כל האגפים וגם כמובן דיונים אצל מנכ״ל העירייה וראש העירייה. נבחנו כל הסדרי העדיפויות של הפרויקטים, כל ההיבטים הכספיים והתכנוניים של הפרויקטים השונים יחד עם כל הגורמים המוסמכים ועם כל האגפים הרלוונטיים, ועל בסיס כל מה שאמרתי עכשיו בעצם נערך התקציב הפיתוח לשנת 2018. גם כאן הנתונים שנראה, שנת 2016 היא על פי הנתונים בפועל, שנת 2017 זה תקציב חזוי שאנחנו מעריכים כולל ההתחייבויות שרשומות בו, ותקציב 2018 הוא על פי תקצוב. אתם מתבקשים חברי מועצת העיר לאשר ככה, ראשית לאשר את התקציב הבלתי רגיל לשנת 2018 בהשקעה של 537,096 אלפי ש"ח. זאת לביצוע פרויקטים שנת 2018 בסכום של 564,915 אלפי ש"ח, מתוך עומדן כולל של כל הפרויקטים בסכום כולל של 4,141 מיליון ש"ח. ואתם מתבקשים גם לאשר פרויקטים שהיקפם עולה על 14 מיליון ש"ח בביצוע חברה לפיתוח לפי מה שמסוכם איתם. ככה, קצת נתונים על שנת 2017. יש כאן נתונים של ביצוע של שנת התקציב 2017. אתם יכולים לראות כאן את סך הכל התקציב לפי המסגרת התקציבית שהייתה, כמובן זה לפי תקציבים של 163 מיליון ש"ח מסגרת. אתם יכולים לראות את הביצוע שאנחנו צופים עד סוף השנה ואת אחוז הביצוע גם בקרן עבודות פיתוח, בקרן עודפי תקציב רגיל, במשרדי ממשלה ואחרים ובסך הכל. אם אני אלך לשורה התחתונה, אגב הנתונים האלה הם נתונים שנכונים ליום עריכת ספרי התקציב וליום עריכת התקציב. יש כאן שינוי בטור של משרדי ממשלה, זה שינוי המרכזי, טור של משרדי ממשלה ואחרים,
היה לנו פה גידול באחוזים מכיוון שהתקבלו עוד כספים ממשרדי הממשלה. בסך הכל הביצוע מ-54% עלה ל-61%, וגם זה לנקודת זמן של עכשיו. זאת אומרת, יכול להיות שעד סוף השנה מן הסתם תהיינה זרמות נוספות, והאחוזים האלה ימשיכו לעלות. זה לגבי הביצוע של 2017. קצת לגבי פרויקטים בולטים בשנת 2018, הקטנו לכם כאן חלק מהפרויקטים המרכזיים, בעיקרם עבודות תשתיות בפארק ומוסדות חינוך, מוסדות חינוך ומבני ציבור במתחם גליל ים, פיתחו מתחם זרובבל, אלוני ים, צמרות, דוב הוז, בר כוכבא, צהל, פיתוחי תשתיות, מבני תרבות במערב העיר, המשך השקעה בבית העלמין החדש, כל כאן מפורט לכם פה הפרויקטים הבולטים. עומדן מקורות מימון. יש, על מנת שנבצע את כל התוכנית, מן הסתם יש מקורות מימון. קרן עודות פיתוח, תוכלו לראות כאן את סך הכל מקורות המימון של הקרן, שמסתכלים ל-237 מיליון שח. על פי היתרה הצפויה לתחילת השנה, צפי של ההיטלים על פי תחזית של אגף מהנדס העיר. לגבי קרן עודפי תקציב רגיל, יש את היתרה הצפויה לתחילת שנה. בתחילת הישיבה, אם אתם זוכרים, אישרתם שתי העברות, אחת של 15 מיליון שח מהתקציב הרגיל השוטף לשנת 2017, ועוד 5 מיליון שח מעודפי התקציב לשנים קודמות. יש לכם פה את הסכום של סך הכל המקורות. כמובן גם סך הכל השימושים בפרויקטים. ונחזור לשאר הנתונים ותוכלו לראות בעת... אופס, רגע. קרן יהודית, קרן עודפי תקציב רגיל, קרן יהודית של מתחם גליל ים, 49 מיליון שח, משרדי ממשלה ואחרים, 222 מיליון שח, רובם ככולם כמעט 60% מרמי, לטובת פרויקט גליל ים. נמשיך לגבי פילוח מקורות המימון, קרן עבודות פיתוח, כ-44%, משרדי ממשלה ואחרים, כמו שאמרתי, מעל 50% מרמי, שאר משרדי ממשלה ושאר המקורות, 42%, כמו מפעל פייס, כמו טוטו, שאר המקורות האחרים. קרן עודפי תקציב רגיל, 27 מיליון, קרן מכירת רכוש. הנתונים פה פשוט מוצגים לפניכם כעוגה. זו הצעה של התקציב שמחולקת על פי האגפים והיחידות השונות. תוכלו לראות כאן בעצם את החלוקה לכל אגף ולחברות הכלכליות של כל התקציב השנתי. כאשר הריכוז של הטופס הזה בעצם על פי הנחיית משרד הפנים, אנחנו עורכים את הטפסים האלה ומגישים אותם למשרד הפנים על פי ההנחיות שלהם. כאשר תוכלו לראות את העומדן הכולל הפרויקטים, כמו שאמרתי לכם, של 4 מיליארד שח, זה הטור הימני. שאר הטורים שמרכיבים את העלות מראים את סך הכל הביצוע ואת היתרה של 287 מיליון שח ל-2017. מה העומדן ל-2018? זה אותם 565 מיליון שח שהסברתי לכם בהחלטה לאישור התקציב. בשנת 2019 בלך כמיליארד וחצי שקלים. לגבי המקורות, גם פירטתי מקודם, יש לנו יתרה פנויה לתחילת השנה של כ-28 מיליון שח, והתקציב הנדרש בהחלטה 537 מיליון, שהוא בעצם מחולק בעמודות השמאליות לקרן עבודות פיתוח, קרן עודפי תקציב רגיל, קרן רכוש וקרן יהודית. סך כל הקרנות האלה עם האחרים מסתכמים לאותם 537 מיליון שח לגבי המקורות. חלוקת העוגה, חברה לפיתוח, שלושת רבעי תוכנית הפיתוח השנתית של העירייה בעצם מבצעת החברה לפיתוח כזרוע ארוכה שלנו. שאר אגפים, אתם יכולים לראות כאן את הפעילויות של שאר אגפים של תבל, הנדסה, תנוס, מחשוב, נכסים. להזכיר לכם שב-2012 הפעילות של החברה לפיתוח הגיעה עד ל-40 מיליון שקלים. ותראו מה קורה השנה, 396 מיליון שח.
כמעט פי 10 פעילות. להזכיר לכם שהמקווה לקח 8 שנים לבנות אותו. תמשיך הלאה. השקעה מצטברת בתברים במוסדות חינוך על פני השנים, משנת 2013 גם כאן רואים גידול לאורך כל השנים, גידול גדול מאוד גם בשנה הבאה בהשקעה בכל מוסדות החינוך ברחבי העיר, בעיקר גם בגליל ים, אבל לא רק. תוכלו לראות פה בעצם את כל ההתפתחות לאורך השנים של ההשקעה המצטברת. גם בתחום תרבות, נוער וספורט, יש כאן התפתחות של השקעה בכל התחום הזה גם לאורך השנים, שמגיע להשקעת C של 118 מיליון ש"ח במבני תרבות ובשאר ובמתנסים וכל מה שפירטנו בהתחלה. כמה מילים רק על המלוות התפתחות של הקרנות, ואחר כך נעבור כמה מילים על ההלוואות. יתרה בקרנות הרשות, אתם יכולים לראות כאן את העודפים בתבר, זה העמודה הכחולה, והחלק של היתרה בקרנות זה החלק הכתום בטור. גם כאן יש לנו יתרות גבוהות מאוד של קרנות ושל עודפים בתבר. העודפים כמובן זה עודפים זמניים שמשמשים לפעילות, ומן הסתם יעברו אחר כך... אבל עודפים זה בעצם מחוסר ביצוע של תבר? סליחה? חלק מזה כן, בוודאי. אבל זה דינמי, זה לנקודת זמן. בסוף השנה אנחנו נראה בעצם את כל שאר החשבונות ואת כל שאר ההוצאות שבוצעו ברבעון האחרון שלא מופיע כאן ולא בא לידי ביטוי כאן. לכן זה תמיד לנקודת זמן שאתה מבצע את המדידה. כמו סקרים שמתובעים לאותו יום שהם בו עשו אותם, וגם בקושי. שזה לא סקר, אלה מספרים באמת, זה לא... שיעור עומס המלוות לאורך השנים, כפי שאתם באמת רואים, זה חלק מהאיתנות הפיננסית של העיר ובחלק ממימון עצמי, גם בתקציב הרגיל, אבל גם בעיקר בתקציב הפיתוח של הרשות, גם ממקורות עצמי וגם ממשרדי ממשלה ואחרים. יש כאן ירידה בשיעור עומס המלוות, שכמו שאמרתי... לא מלוות ולא מלוות, סתם שנים. ככה חוזרי חברי חשוב מדברים. אם זה מפריע, אז מלוות. הוא למד בחדר. אני אחסוך... זה מורי. זה אולה. זה נפלט לו ככה. אתה יודע שאוגה עושים עם סוכר ואוגה עושים עם סוכר. תלוי... גרסא דינקותא, תמשיך. שיעור עומס המלוות שיושב 7.2% ב-2018, זו ירידה לאורך השנים. גם שיעור הפירעון מתוך סך הכנסות העירייה, הנטל על התקציב הרגיל הולך ופוחת לאורך השנים. מה שמותיר כספים כמובן בתקציב הרגיל. שיהיה לכולנו שנת תקציב פוריה מוצלחת, אם יש לי מישהו שאלות. תודה, שאלות לחברים לגבי תקציבי הפיתוח. הוא בורח עם הדבר. חברים, זה אני. האם יש שאלות לגבי תקציבי הפיתוח? רק שאלה אחת. בבקשה. שאלה אחת. ראיתי בעמוד 50% ביצוע כנראה. שתתפו בשיפוץ דירות של עמידה. שתתפו לירד הצדי הדירות עמידה לשיפוצים? כן. אנחנו מסיים אחרת. אנחנו גם נותנים הלוואות עם החזר תשלומים של 20-30 מימון ביניים. אנחנו, משה, אנחנו עובדים, יעקב נורי עובד בשיתוף עם עמידר בשיפוצים כדי לתת מכפיל כוח, אחרת בכלל היה ברוך גדול בדירות של עמידר, והדיירים מאוד מסכנים, וזה פשוט מכפיל כוח באיכות חיים של אנשים. כן, זה הרבה שנים יש לנו את הסעיף הזה. יש מקרים קשים ואנחנו נסייע. אנחנו כרשות נסייע. אלא מנעזור. מצפה. בבקשה, טוב. כמה דברים קטנים, סך הכל תקציב מפואר ויפה עם הרבה נושאים חשובים של פיתוח מוסדות חינוך ודברים ש... קודם כל הכבוד זה תרבות. כמה נקודות קטנות שככה, כל אם היה בשקף שהכסף לא צומח בעצים. אז אני חושב, אז אפרופו עצים, אנחנו מדברים על עיר שמתפתחת, וזה לא עכשיו, לא לוקח אותנו למחוזות שלא נמצאים בהם. אבל אני חושב שעיר כמו שלנו, עם 100,000 שקל בשנה לעצים, אני חושב ש... למה 100,000? 50,000. אבל הסקר על העצים הוא 100,000. סקר עצים 100,000.
ונטיית עצים 50. אז לטעמי זה דל מדי, אם אנחנו כן רוצים להרחיב את ה... אני מתייחס רגע למרחב הציבורי, כי עכשיו זה בדיוק גם אולי... התוספת בנו? מדברים על נושא של תוכנית המתאר, ואיך העיר הזאת נראה בשנים קדימה. דבר אחרי השיעור. כשמסתכל קדימה, לדעתי גם הנטיות צריך להעריך אותה, להרחיב את הפעילות, במקומות שכמובן צריך, יש מקומות שנראו יפים. יכול להיות שזה מטעה אותך, אם ניקח את פרויקט בית קנן באזור של עובדים, ורשי, שתלנו מאות עצים מתוך תקציב יהודי של הפרויקט. זה כל הכבוד. ואם אני ביצעתי פרויקט ברחובות מסילה, שתלנו שם הרבה מאוד עצים שלא קשורים ל... אלא מדובר פה על תקציב לעצים בודדים. זה כמו רזרב על העצים. תקציב רזרב על העצים. בדיוק, בדיוק. זה בסדר. בגלילה שאנחנו נתחיל, יש כבר תקומות מוכנות לעצים. איתם הפועל. אני יותר מדבר על... יש דברים שחושבים שעצים לבד בעצים. אני מדבר על... יש עכשיו הרבה טענות על נושא שנצל. דיון שעשינו את זה גם בבדת הסביבה. לפרק זמן, לנושא של צל במרחב הציבורי, יש רחובות שעדיין אני חושב שגם שם צריך לפעול, לא רק בפיתוח של מקומות חדשים או בדברים אחרים שנעשו. אני חושב שבראייה עתידית של עיר ירוקה, כן, שגם דואגת לנושא הירוק, אבל גם נצא לטובת מי שהולך ברגל, אם גם הליכה ברגל לאט לאט הולכת להיות נושא יותר, אנחנו מקדמים אותו לאור הנושא. תום נחמדי, תום, ושאולי איזה רוני גאון, אם יחסר כסף לעצים, יש להם תוכנית שנתית ורב-שנתית, אנחנו נוסיף להם, אין לי בעיה, זה לא שמוטט אותם. נושא נוסף שגם אנחנו קוראים לשור, אבל משהו אחר, בתקציב הזה אין גינות כושר ל-2018, יש איזושהי רזרבה שלא נוצלה ב-2017. שוב, אם אני חושב שכחזון, והייתי אומר אולי אפילו מדיניות עירונית, שרוצים לעודד את הציבור לצאת ולעשות פעילות, לא כולם הולכים לחדרי כושר כמה מקצועיים, אני חושב שצריך לתת לדבר הזה גם תקציב. מדיניות הגזברות זה תסיימו, תקבלו, תסיימו את התקציב, תבקשו את זה, תקבלו עוד. אל תצברו את השמונים. ודבר אחרון, נושא של שבילי אופניים, הייתה לנו ועדת איכות סביבה שבוע שעבר, ומאיה התקנה על הפעילות שעכשיו הולכת לקרות. אני מבין שבאמת גם עכשיו במימון המדינה הולכים לבצע שבילי אופניים בצירים עיקריים, אבל במימון שלנו, אני חושב שגם על זה, יש עכשיו תוכנית אב שהיא בעיקרות, אני חושב שגם על זה צריך להסתכל קדימה ולתת, כי בסוף גם את זה אפשר לעשות בפעם אחת, זה סכום מהווק. וגם את הדבר הזה צריך להכניס במסגרת תקציב. אז אני אענה רגע רק את מה שגם עניתי לך בוועדה, אם בפרוטוקול הסכינן. כל הנושא של שבילי אופניים מתוקצבים כבר במהלך הפיתוח של הכבישים והשבילים החדשים, אז לכן אתה לא רואה את זה קודם כל פה בספר התקציב, כי הם כולם בתוך התכלול של סך היקף הפרויקט. זה כן כאן, אבל זה כתוב ב-2019. לא, לדוגמה עכשיו לצורך העניין יש לנו פיתוח כבישים, מדרכות וכו', זה כבר נכנס בילדין. פרויקט של רחוב המנופים הסדנאות, שהתופעה הכלכלית הולכת להיכנס, זה כבר נכנס בילדין בתקציב הפרויקט. זאת אומרת, אתה לא תראה את זה כסעיף נפרד, מתכננים את זה כבר מראש שכל כביש ושביל יהיה בתוך כדי תנועה. זאת אומרת, זה כבר ההנחיה שהיא מראש. ולכן יש לנו את התקציבים האחרים שהם בסופו של דבר גם כדי לתקן שבילי אופניים שצריכים עוד לתקן אותם ולהוסיף. אז אותו תקציב של 2019 מביאים אותו ל-18? בקשר לספירת העצים. זה תוכנית עבודה, בגלל זה המספרים פה. לספירת הבא הבא, יש להכפיל את התקציב שזה יש שנה לפני שמיטה. למדת משהו. יפה. אנחנו דווקא מתכננים תקציב גדול לשנת שמיטה. משפיע לה, משפיע. כל יכול להיות. חברים, עוד. אבל לשנת שמיטה עד משנה. אנחנו, בבקשה, רוני. תגל עליי. לאור העובדה שתקציב הפיתוח יתבצע רק על בסיס תקבולים ואו מקורות מימון ברמת ודאות גבוהה מאוד, התקציב המוצע על בסיס המידע הקיים והעומדנים המעודכנים הינו מאוזן ובר ביצוע בהתחשב בהכנסות הכלולות בו ובהכנסות העירייה שקדמו לאותה שנת כספים. תודה. חברים, אנחנו עוברים להצבעה. מי בעד אישור התקציב הבלתי רגיל, תקציב הפיתוח לשנת 2018? אוקיי, אדון, מי נגד? יריב, בבקשה. תקציב אושר. ברשותכם, נכבדה, אני רוצה באמת להודות מקרב לב למנהלים ועובדים יקרים באיפה שלנו שעשו עבודה מצוינת.
בראש ובראשון למנכ״ל העירייה יהודה בן עזרא, על ההובלה, הניצוח המושלם וההצטיינות לאורך כל הדרך בעבודת המטה, יישר כוח המנכ״ל. אני רוצה להודות לשלושת הסגניות שלי, מאיה, איה, אופרה, שנתנו לנו רוח גבית ותמיכה בהכנת התקציב, גם בהיבט המקצועי, לראש המנהל הכספי, גזבר העירייה, רוני חדד, על העבודה המשפטית המקצועית והמצוינות, ראינו פה סקירה מדהימה, באמת ברמה גבוהה, למנהלי אגפים במנהל הכספי, וחברים, מהחודש הזה אין מחלקות ויש אגפים במנהל הכספי, לאורנה, את תמיד נקרא לך אורנה טבח, לילה, אוזן, חשמלאי ויוסי מוסכניק, לשלומי שנמצא כאן, לילה סדובניק, לאהוב עטס, וכמובן למנהלות במנהל הכספי, אלה שמכינות את השקלים הבודדים, זאת אומרת, הן מתחילות בשקלים וזה מסתיים במיליונים רבים. לילת גרמי שנמצאת כאן, איזה, איפה איזה, ליבון, ליעל, מגיע להם כפיים, באמת. ליבון, ליעל, יעל טבצ'ניק פה. כל הרגע, כל הרגע. מאחל לבריאות. וכמובן יש לנו באגפים, ביחידות, חשבות, מהילד ממש שראיתי כאן. הנה פה הילד, אולגה, עדי זיב, ענק, טלי שרפסקי, טלי, רואה למעלה, יוליה, תום, טובה מהנדסה, ליטל מהתקשור ועמי מהחברה הכלכלית. וכמובן למנהלים שלנו, מנהלי אגפים, מחלקות. אולגה, ציינתי אותו. ציינו אותך אולגה? ציינתי אותו, בוודאי שציינתי. אולגה פעם אחרי. וכמובן, חברי, אני רוצה באמת להודות למנהלים שלנו, למנהלי אגפים, מחלקות היחידות, למנהלי החברה, חברות הכלכליות והתאגידים, לחשבות והחשבים בתאגידים, לחברי ועדת הכספים, נתנו לנו אימון ואישרו את זה, למישל עצמון, חברת הוועדה, וכמובן לחברי המועצה שאישרו את התקציב, ג'ו ורינה, סייעו פה באדמיניסטרציה, ושיקפנו את כולם. תודה, תודה, ויוצאים למשימה לשנת 2019. אנחנו נעשה 5 דקות. יש כיבוד בחוץ, זה מלא מחדש ולחזור. אני שמח לפתוח את הישיבה מן המניין. אין לי בעיה. 21 נובמבר. בבקשה, ג'ו. ראשון פרוטוקול. תראו לי שוב, פרוטוקול מספר 58 ו-59. התקבלה הערה לפרוטוקול 59 על ידי ראש עיר. אחד, בישיבת מועצת העיר מיום 17.10.17 הודעתי כי איני משתתף בהצבעה בנושא י"ב, עדכון חבר הנהלת מוסדות חינוך ותרבות הרצליה, זאת השאלה, הגברת שירי רפפורט, בין חברי הנהלה. שתיים, אבקש כי ירשם בפרוטוקול הישיבה במפורש, כי לא השתתפתי בהצבעה בשל חשש לניגוד עניינים. דעת תיקום לי בעד. סליחה. זה לא מה שהיה, תגיד שאתה מתנצל, תגיד שזה היה טעות, אבל מה צריך לעשות מזה? אבי, מה אתה עושה? זה סיפור? מה זה סיפור? זה לא מה שהיה שם. יש לזה וידאו. לא, אתם לא, סליחה, אני לא מפנה את זה אליך. אני מדבר לעניין. גם כתבו מכתבים, גם הלכו את זה, זה לא לעניין, שום מינוי ושום בטיח. התפקיד הזה אישור שמשהו מושב כבר לפני כמה חודשים. איזה מינוי אתה מדבר? בתוקף של שירי. מינוי שבא? רוצה לעלות את זה עכשיו? לא, בתוקף, לא, בתוקף תפקידה, שקיבל את אישור משרד הפנים, התפקיד שלה שהיא עובדת בעירייה, יש אישור משרד הפנים, חד וחלק. אני אחראי למה שאני אומר. כולנו ראינו מה כתבו על בית. רק, לא, אל תערב. רגע, תן לי, אני פה מתערב, ואני מנכ"ל העירייה, ואני מתן על עובדי עירייה. תגיד לנו עובד לפי החוק, זה הכל. הכל עובד לפי החוק. בסך הכל אושר מינוי להנהלת המתנסים. יהודה, אין לי בעיה. זה הכל. ראש העיר לא משתתף בדיון.
אז הוא, סליחה, אז הוא לא שם לב. אז הוא אמר, הוא לא משתתף. משה, מה היה את הרבה? אל תעשו מזה אישו. אל תעשו מזה עניין, אבל לפחות תגידו את האמת. אל תעשו מזה אישו. אבל לפחות תגידו את האמת, ואל תהפכו את זה לך עכשיו. בסדר, הוא השתתף בהצבעה. הוא היה צריך לצאת החוצה בהצבעה? היה, סליחה. תודה רבה, זה מה שאני אומר. בסדר, זה מה שהוא אומר עכשיו. אז תגידו, מתנצל, נגמר, למה לא פחות? זה מה שהוא אומר. עושה לך המילה מתנצל? מוצא, הנה, נאמר על זה. זה לא מה שהוא לא אמר שם. לא, צריך הצבעה. מי בעד? מי בעד? שוב הפרוטוקול. שני הפרוטוקולים. סליחה, שני הפרוטוקולים. שני הפרוטוקולים. מי בעד? שוב, שני הפרוטוקולים. מי נגד? יריב, בבקשה, תמשיך הלאה. עדכון ראש העיר, בבקשה. טוב, מכובדיי. דגל היופי. העיר הצליה זכתה השנה בתואר דגל היופי של מדינת ישראל מטעם המועצה לישראל יפה. התואר הגבוה ביותר של המועצה יש תוארים, שתי כוכבים, ארבעה כוכבים, שתי כוכבים, אנחנו זכינו בדגל הכי גבוה. דגל היופי ניתן לעיר על ההצטיינות במרחב הציבורי, גינון, ניקיון, פארקים, מתקני משחקים. בנוסף, הפעלת מרכזי תרבות וספורט ברמה גבוהה, הפעלת מתנסים בתנועות נוער בהצטיינות. אני רוצה להודות ראשית למנכ"ל העירייה שהוביל ונתן רוח גבית לתחרות הזו, לרוני גאון שנמצא כאן, ולכל המנהלים והעובדים בהכנת חוק הרקע לתחרות, וכמובן לכל המנהלים והעובדים בחברות ובאגפים שסייעו למאמץ העירוני. זו התעודה, ולצערי, לשמחתי, אני כל שבוע מגיע למקום אחר לקבל תעודות הצטיינות ומענקים. אז זו התעודה שלנו, והיא תעבור, היא בעצם תעבור לכם, לאחר מכן היא תהיה בבניין העירייה בכניסה הראשית. אז תודה רוני לך ולאחר לכם. הצופים, בשעה טובה פתחנו השבוע באופן אישי ושמי, שבט צופים בשכונת יד התשעה, כן, ביד התשעה. מעתה הוא יקרא שבט הרצל, ובו 100 חניכים, ילדים, תושבי השכונה. כעת יש לנו בעיר 5 שבטי צופים, רשפים, ערד, שחר, דקה והרצל, סך הכל כ-3,000 חניכים בצופים. זה המקום להודות להנהלת הצופים שנרתמה ומחבקת את הילדים האלה, ואנחנו שוב רוצים אותם תלמידים טובים ואזרחים טובים. אפרים נערי, מנהל בית העירייה החדש, אפרים נערי, זכרו לברכה, והרבה מכירים אותו, נפטר ממחלה קשה. אפרים עבד בעירייה 25 שנים והצטיין בעבודתו, איש מקצוע מעולה שהסיע רבות בתחום שידור בתי ספר וגני הילדים ברחבי העיר. אפרים היה אהוד בקרב עובדי העירייה, מכאן תנחומים למשפחה היקרה. יהי זכרו ברוך. טריפל AAA, אני שמח לבשר לכם כי חברת מעלות פרסמה אתמול בערב את אישרור דירוג האשראי של העירייה. דירוג האשראי נשאר AAA בתחזית יציבה. זוהי תעודת כבוד לעירייה, להתנהלות הכספית ולהתנהלות הפיננסית שלה. אני רוצה שוב להודות למנכ"ל העירייה, לגזבר, לכל המנהלים, כמובן לסגניות היקרות שלנו. תודה מיוחדת ליעל טבצ'ניק, חשבת העירייה, על ליווי התהליך מול חברת מעלות, ולהודות גם לתמר פוריה שהציגה את נתוני הפיתוח של העיר בתחום ההנדסה. עד כאן הסקירה שלי, בבקשה המנכ״ל. תכון המנכ״ל, בבקשה. דוברות העירייה עסקה במספר קמפיינים, דגל היופי ראש העיר הזכיר, עבור מנהל נשים, הפקת קמפיין חודש מניעת אלימות כלפי נשים, קמפיין הדרך פתוחה, קמפיין תקשורתי לנושא פתיחת הפקקים בעיר, הסדרת הרמזורים והדממת רכבי פינוי האשפה והגזם בשעות העומס של הבוקר. אנחנו, אגף שאיפה הצליח במאמץ גדול מאוד, זה לא פשוט מול קבלני הפינוי,
לגרום למצב שבין השעה 7:30 ל-8:15 חסיות דבר, חסיות אשפה, זה עוזר לחוסר פקקים. דרך אגב, זה גם עוזר למנכ״ל להגיע תוך 2 דקות למשרד ולא לנסוע אחרי אוטו זבל. וגם הטיפול ברמזורים, הטיפול שנעשה, אם אתם נוסעים בכבישים בבוקר, התנועה זורמת ואין פקקים ביציאה מהרצליה. בחזרה. אנחנו ממשיכים במיתוג של רכבי האכיפה בפיקוח עבור אגף הביטחון והסדר הציבורי, שתהיה נוכחות, תראו את רכבי העירייה, לא רק גם בפיקוח, אלא גם בעבודות שונות. ממשיכים לעבוד על פרויקט שיתוף הציבור ותוכנית המיטה להרצליה. אנחנו מאמין בשעיר שבישיבה הבאה, במצבה ביתן שירות נראה ש... כל התוכניות, לקחנו חברה שמתמחה בנושא של שיתוף ציבור ושיתוף קהילה, התחלנו תוכנית, התוכנית הוגשה, כפי שאתם יודעים, אישור המחוז, אנחנו נתחיל בדבר הזה. הפקת חוברת ארנונה לתושבים, והפקת אירוע הדלקת דירות לעובדי עירייה בחנוכה ב-18 דצמבר בשעה 6, אתם גם מוזמנים להדליק דירות, לציין את חג חנוכה. אגף הנהל ממשיך בהתקנת תאורות לד לתאורת רחוב בקצב מהיר. בפנסי התאורה מותקנות תשתיות תקשורת לשליטה ממוחשבת בתאורה. בשנת 2018 מתוכננות עבודות בהיקף של כ-17 מיליון שקל. קיבלנו גם השתתפות של משרד האנרגיה בעבודה הטובה שהאגף עשה מול המשרד. קבל מהם בערך כ-2 מיליון שקל. 2,300,000. נכון. גם אם זה לא היה נכון, הייתי אומר נכון, אני אתווכח איתך. יחסוך, מה שכן, הדבר הזה יחסוך 60% בצריכת החשמל לתאורת הרחוב. האגף עוסק גם בבנייה ושיפוצים, בר אילן, בית ספר חדש ברחוב משה, תכנון של שיפוץ תיכון ראשונים שבחלקו נתחיל ב-2018, אבל בחלק הגדול המסיבי יהיה ב-2019. שיפוץ התוספת בנייה במפתן ארז, תכנון של תוספת בנייה בבית ספר ברנדס, מספר התושבים הולך וגדל, ואנחנו צריכים לתת פתרון למספר הילדים באזור מערב העיר, ואנחנו עובדים על זה. אגף הביטחון בחודש האחרון החל מערך פיקוח לתת דגש משמעותי לאכיפה באתרי הבנייה בעיר. אתם יודעים, יש היקף גדול מאוד של בנייה, זה מייצר מפגעים רבים, והמחלקה נותנת דגש אכיפתי בכל הקשור לפגיעת הקבלנים במרחב הציבורי וגרימת מפגעים במרחב הציבורי. יש הרבה תוכניות, ברוך השם, בונים, מגיעים תושבים לעיר, פרויקט התמ"א בהרבה רחובות בעיר, אבל אנחנו צריכים להקפיד מאוד ולעשות אכיפה מוגברת מול הקבלנים שישמרו על המרחב הציבורי. אגף הביטחון גאה להציג נתון מרשים של ירידה בכמות הרכבים נטושים. מכמות של 380 רכבים נטושים שהיו בתחילת 2016, אנחנו נמצאים בסוף 2017, עובדים על כמות של 40 רכבים בלבד. מתוך 380, הישג מאוד מאוד משמעותי, כי זו פעולה מאוד מאוד מורכבת לפנות רכבים. לאיפה מפנים אותם? למגרש הגרוטאות. יש מגרש הגרוטאות ליד היצור. מדובר בפעילות סמוכה משפטית, מחייבת תיקון מדויק, חבדני בהתאם לחוק, על מנת לשמור על העירייה, מתביעה מבעלי רכבים ששמים את הגרוטאות שלהם בסוף. אם לא עושים את זה נכון, רכב שלא שווה שקל יבקשו עבורו חצי מיליון. אגף תקשור מערכות מידע, הקמת עורק מבניין העירייה לבניין הווטרינרי החדש, מדובר בפתרון תקשורתי, אלחוטי, חדשני, מהיר ביותר. עכשיו אני הולך להקריא לכם משהו שאני לא מבין בכלל מה זה. שפועל בתדר המוניציפלי שאושר על ידי משרד התקשורת עבור ערים חכמות.
מדהים, אה? זה היו בחיים. זה VHS. האורך מייצר אלומה צרה ומדויקת, ממש כמו סיב על חוטים בעביר. לא יודע מה זה, אבל זה נהדר. העיקר שיש לנו את העניין. יש לנו סיב, לא צריך לחפור בשבילו. הוא על חוטי. פרויקט 365 קהילות לומדות בשיתוף מייקרוסופט ואגף החינוך, יוזמה של ראש אגף החינוך, יחד עם מייקרוסופט. הפורטל צפוי לשדרג את חוויית הלמידה השיתופית תוך קבלת כלל הלמידים להם התלמיד והמורה זמוכים תחת קורת גת אחד, החל בכלי למידה, שיתוף מידע, קשר אישי, מורה, תלמיד ועוד. אני מציע ראש העיר בשולחה בישיבה הבאה או אחת הישיבות שהנושא יוצג בפני חברי המועצה. אגף הרווחה, התקיימו אירועי חודש האזרח הוותיק, נפתח פרויקט מנהיגות בין דורי במרכז הבינתחומי, נפתח מחזור חדש של אוניברסיטה עם 20 משתתפים מהרווחה, מאוכלוסיית רווחה, הישג יפה וחשוב, ובעקבות עבודה מאומצת של אגף הרווחה ומשרד הרווחה, הוכפל סכום הסיוע לניצולי השואה בעיר מ-70,000 ל-170,000 שקל של משרד הרווחה, זה בנוסף לכספים הרבים שעירייה משקיעה שלא חיכה ל... טובות המדינה. מנהל הנשים במהלך נובמבר מציין את היום הבינלאומי למניעת אלימות כלפי נשים. יש קמפיין גדול מאוד בעניין הזה למען העלאת הנושא. הקמפיין כולל כתבות, שלטי חוצות ובאנרים לפרסום ושיח ברשתות החברתיות. אגב שאיפה, כאמור ציינו את זכיית העיר בדגל היופי. ראיתי אתכם, כל החבר'ה של אגף השאיבה, שאמרו רוני, מחאו כפיים, שאמרו מנגל, דממה. הכל מצולם. הדממת מסעיות, פרויקט מדהים, סיום מוצלח שלה בבניית משרדי המחלקה הווטרינרית, תחרות הבניין הממוחזר נפתחה רשמית, עד תחילת ינואר נרשמו כרגע כ-85 בניינים, זה יפה, ואיך... לעבוד עוד יותר, שירשמו עוד יותר. סיימנו את עונת הרחצה, ושסיימנו את זה בשלום, בחופי הרצליה, בחופי הרחצה המוכרזים והמסודרים, לא היו מקרי תביעה ומקרי מוות, וזה חשוב מאוד, וכל עונה אנחנו מצפים. ומגיעה הערכה גדולה מאוד לאגף שאיפה, רשות החופים, ובעיקר למצילים שעושים עבודת קודש בחופי הים. אנחנו מנסים לבדוק, למצוא פתרון שיהיה מקובל למעבר בחוף הנפרד. יש אחד ויכוחים, חילוקי דעות, צריך להיות חוף נפרד, יחד עם זה צריך למצוא את הדרך גם לאנשים שרוצים להתהלך. קיימנו כמה ישיבות, אני מאמין שנמצא את הפתרון המתאים. אגף הנדסה, מתחם מנדלבלט, בינוי ופינוי בינוי, זה המתחם הראשון שקיבל תוקף מתוך 30 מתחמים המקודמים על ידי מנהל ההנדסה. למתחם 100% חתימות דיירים ולכן יכולים לצאת לדרך, מדובר על כ-270 יחידות דיור. אגף תנוס, אגף חינוך, דיברנו על הנושא של הלמידה מרחוק עם מייקרוסופט. אגף תנוס, פתיחת שנת הפעילות בקתדרה וכל המתנסים מתנזים קהילתיים. האגף עובד על הכנות באירועי חנוכה וההכנות לאדויאדיה הקרובה בסימן 70 שנה למדינה בעיצומה. וקופי עשרות תלמידים. אני ברשותכם תודה למנכ״ל. אנחנו הצגנו לכם לפני חודש ימים את הרפורמה בתחבורה שהיא באמת הצלחה. ישנה רפורמה נוספת שמאיה כץ מובילה, רפורמת הסעת תלמידים. אז מאיה, קודם כל תודה על העבודה קשה ומורכבת שעשיתם, ואני בטוח שזה יצליח. אני מבקש שתתן לי איזו סקירה של מספר דקות. זה בגלל שאין עדיין אגף תחבורה, זה לא מופיע אצלכם בנקודות. אבל בעצם מה שאנחנו... אולי אחרי שבועה אנחנו נקים את אגף תחבורה. אולי. מה שבעצם אנחנו עושים, עשינו עבודת מטה של שנה וחצי, שהתבססה על הרבה מאוד תלונות של הרבה מאוד הורים, מכיוון שלא נעשה שינוי בקווי התחבורה של הסעות התלמידים
בערך בעשור האחרון, אז נוצרה איזושהי חוסר אלימה בין כמות התלמידים לבין המסלולים לבין בתי הספר. חשוב לציין בכלל כדי להבין איך זה עובד, מי שמטפל בכל נושא הסעות התלמידים, שזה לא לפי חוזר מנכ״ל משרד החינוך, אלא זה הסעות של התחבורה, זה משרד התחבורה שאחראי על המפעיל, משרד האוצר שמתקצב, משרד החינוך שמפקח. כי עירייה אין לנו סמכות לעשות כמעט שום דבר, בכל זאת הרמנו את הכפפה. ביום ראשון הקרוב אנחנו יוצאים עם רפורמה חדשה, שבעצם משנה את כל התפיסה. אם עד היום אוטובוס היה מתחיל משכונה לשכונה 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 ואז מוריד בבית הספר, פעם אנחנו עושים את זה אחרת, אנחנו עושים איסוף מכל שכונה ושכונה, ורק הורדה בקרב בתי הספר. ביום ראשון זה יתחיל, יצרנו איזשהו פיצ'ר מיוחד, ולכן אנחנו לא יוצאים עם פרסום בפרינט, אלא רק דרך הניידים לכל התלמידים. הם יוכלו לתכנן לעצמם את המסלול, לראות את הקווים בזמן אמת, כי זה מחובר ישירות למשרד התחבורה. זה היתרון במה שהצלחנו לייצר טכנולוגית מבחינתם, ואנחנו מקווים שזה יצליח איכשהו לפתור את הבעיה. זה הכל. תודה למאיר ותודה ליהודה פיש מסטיב שהציע לה בהכנת הפרויקט הזה, תודה. ונהל האגף שלי. בטוח שזה הצליח. אגב, חברת מטרופולין, עשיתה שבוע שעבר אוטובוסים חשמליים בעיר הצליה, הקו המרכזי, קו 29, מופעל על ידי אוטובוסים חשמליים. ואני רוצה באמת לציין את החברה הזו, חברה שמשתפת פעולה בכל בקשה לשינויים. הם מסייעים ונותנים לנו את השירות המיטבי לתושבי העיר. בבקשה, שאילתות ותשובות. שאילתה מספר 1 ידיר מאיר פישר בנושא בני הרצליה. לאחרונה פורסם באמצעי התקשורת כי עיריית הרצליה העלתה את מחיר החוגים, וזאת ללא כל הודעה מוקדמת או אישור דירקטוריון או מועצת העיר. מבקש לדעת, 1. מי אישר את העלאת המחיר? 2. באיזה פורום מי שזאת ומה יהיו הסיבות לכך? 3. מה גובה עליית המחיר? תשובה, ראש העיר, יושב ראש בני הרצליה ומנכ״ל בני הרצליה, אישרו, עבר אישור הדירקטוריון, וגובה עליית תוספת 10 שקלים בחודש. אין יותר מדי מה להוסיף על זה, דיברנו על זה מקודם בתקציב, הערה, לפי מה שהבנתי כאן ושמעתי, אז קודם אושר, ורק אחר כך הדירקטוריון נשאר את זה השבוע, לפי מה שהבנתי. שאלת השאלה, נתנו תשובות. זה מה שהבנתי, שזה... יצא להוריד. לא, אבל יצא להוריד, יש את הדירקטוריון בכלל נשאר. אני רואה שאתה חוצה לפני בכלל הדירקטוריון נשאר את זה, לא לדבר על המועצה, אבל זה הערה שלי. עוד פעם אני אומר וחוזר, עירייה שיש לה עודף תקציבי של 17 מיליון שקל יכולה לסבסד הרבה יותר את בני הרצליה. הוא צריך, אני רוצה להרחיב את זה עוד פעם, דיברנו על זה פעם. שאילתה מספר 2 על ידי מר פישר בנושא נווה עמל. בחודשים האחרונים התקבלו פניות מצד תושבי השכונה באשר לעלייה במקרה הפריצות לבתים בשכונה. מבקש לקבל נתונים על הפריצות לבתים בחתך לחודשים ומה תוכנית העירייה בנושא זה. התשובה לשאילתה מספר 2, אחריות והסמכות לביטחון התושבים ומניעת פריצות וגנבות הינה משטרת ישראל. לקבלת נתונים יש לפנות למשטרת ישראל. זו תשובה שאני פחות אוהב. ידעתם להגיד מקודם כמה רכבים נטושים יש בהרצליה, וידעתם לתת תשובות מאוד מאוד רציניות לגבי דברים שהמחלקה הזאת עושה, וחבל לי שעל זה לא. זה המדד שלנו? אני יכול... לא במדד של החוק, אבל קודם גם תקצבתם את זה ב-4% מתקציב העירייה, את המחלקה הנהדרת הזאת, וידעתם לתקצב את זה מאוד מאוד רחב על המוקד שפתחנו פה למטה. עכשיו נשאר שלב אחד שהוא מעבר, ואני אומר לכם חד וחלק, זה הולך לשם. ירון, אתה יודע את זה בכנסת הרבה יותר ממני, בסופו של דבר סמכויות של משטרה מקומית יהיו הרבה יותר אצל ראש העיר, ואנחנו צריכים לעשות גם את השלב הזה. יש רכבים, יש פיקוח משותף, אבל יש לנו כאן בעיה של פריצות, וצריך לקחת את היוזמה, ואתם יודעים לקחת יוזמה ולפתור את הבעיה הזאת. אנחנו עושים את זה. אז לפי התשובה שלכם, אתם אפילו לא יודעים מה הנתונים, אז איך אתם עושים את זה? אני לא נכנס לנתונים, אני יושב עם מפקד המשטרה על תיאום ציפיות. תראי מאיתנו מה שקורה. רק שנייה, ברשותך, אתה יודע מה זה אחריות וסמכות, נכון? אתה לא מצפה שאני עם משטרת ישראל. אני לא אחראי לפריצות, וכמו שאני לא אחראי על השמירה בשגרירות ארצות הברית, יש אחריות וסמכות, יש שיתופי פעולה בתחום יש בעיה. רק שנייה. יש בעיה, מטפלים בה. אני מגבה את המשטרה בשיטור עירוני שעושה עבודה נהדרת. רק השבוע שהייתה שריפה, אנשים שלנו, שיטור עירוני הלך וחילק שם אנשים. הם היו מטפלים שהגיעו. זה לא תשובה מתחמקת. זה לא תשובה מתחמקת. תשובה מתחמקת, תענו שאתם מטפלים, שאתם יודעים שיש בעיה. אני יודע שאתם תושבים מתלוננים על זה. יש גם בעיה. גם יש אביב שאמרתי שיש בעיה מאוד מאוד גדולה. תענו שאתם מטפלים. אני בא ואומר לך... הבעיה הקיימת ומטופלת, אני לא מצפה. אל תצפה שאנחנו נחליף את משטרת ישראל
יש לה סמכויות על פי דין בחוק, יש לה אחריות, אנחנו מסייעים ככל שניתן. ואנשים שלנו עושים עבודת קודם. אני אגיד לך מה אני כן מצפה, יש פה חמה למטה, תרחיבו את הפעילה. חבר'ה, לא לפעול. אני לא דיברתי את מה שרציתי. יש לך כאן חמה למטה. עכשיו, עזוב אותך אופוזיציה קואליציה, תפעילו הרבה יותר מצלמות שם, יש שם בעיה בהיקפי שם מסביב שאנחנו יודעים שמגיעים משם. קחו יוזמה, תעשו שם דברים, תשקיעו את זה. יש, אנחנו רוצים להפריד בין הבקשה שלך לנתונים מספרים, שזה באמת ובתמים במשטרת ישראל ולא תמיד נותנים לנו את זה. איך להפריד? בעניין שצריך לעשות יותר, אנחנו בהחלט מסכימים איתך, אבל אנחנו פועלים יותר. למשל, מחר בבוקר, בשעה 7:45, במקרה, אצלי יש ישיבה עם מפקד התחנה, יחד עם משמר, אנחנו מביאים משמרי שכונה, בנווה עמל וביד התשעה, וכל מיני מקומות יחד עם התושבים. אחד המטרות זה באמת גם למנוע פריצות. אף אחד לא בא ואומר, אין פריצות בהרצליה. בוודאי שיש. ואנחנו נאבקים. תשובה, זאת הייתה השאלה, מה תוכנית העירייה בנושא? ניתם? תפנה למשטרת ישראל. תודה רבה. לא, נתונים. ימין, להסביר לך שמשקים פה את השיטור העירוני והביא אותו למה שהביא אותו, זה אני. אני, לא אתם. אני הקמתי פה שיטור עם זיבוד, עם אנשים מקצועיים, ארבע ניידות שעובדות אותו עובדות 24/7. אני לא אתם, לא הייתי. שכחת שהיית לפני זה גם בעירייה. לא הייתי, לא הייתי, לא שכחתי. לקבל החלטות זה מה שקובע. והשיטור העירוני שלנו, כל מדינת ישראל בא לקחת דוגמה ואני... לא ימצאת את הגלגל, מה לעשות במקרה הזה? תודה. היה זה הרבה לפני. מאה אחוז. בוא, זה מקום להודות לך ולאבי וכל האנשים שלך על העבודה המקצועית המדהימה שאתם עושים. תמשיכו ככה. תודה. בבקשה, הצעה לסדר. הצעה לסדר מספר 1 על ידי מיירי פישר בנושא סניף נפטעם. סניף נפטעם בעיר חילונית הוא הרבה יותר מאשר סופר למוצרי צריכה. סניף נפטעם אינו סמל לתרבות החילונית. אותו זרם בחברה הישראלית שעובד שעות ארוכות ורבות במשך השבוע ואין לו את הזמן הפנוי להיות לבית במהלך השבוע. אנחנו רואים בקיצור שעות הפעילות, שעות פעילות הסניף, פגיעה קשה ונוספת בציבור החילוני בעיר ובסטטוס קוו בהרצליה, ולכן ההצעה לסדר הינה סניף נפטעם בהרצליה יעבוד בדיוק באותם שעות הפעילות של הערים השכנות לעיר הרצליה, וזאת תוך מציאת עיקרון הולם לבעיית התנועה במקום. כן, אני רוצה להוסיף. בבקשה. כמו שדיברנו בישיבה הקודמת, באמת עיריית הרצליה, וזה כאן מרבית חברי המועצה, עיר חילונית, ועיר חילונית יש לה התנהלות של עיר חילונית. אני לוקח אותי ואת המשפחה שלי, את המשפחה הקרובה לה, יש חנים שלי. אנחנו עובדים מאוד מאוד קשה, מגיעים הביתה מאוד מאוחר. זה טוב, יש לי זמן לעשות הזמנות באינטרנט באיזה 12 בלילה, שאומרים לך שהלך לך כבר יום המשלוח למחר. זה החיים שלנו, זה מה שאנחנו כאן בהרצליה. וכן, זה קורה המון וזה חלק מהתרבות שלנו, לעשות את הקניות. ויושבים כאן בחברי מועצה לפחות שניים או שלושה, אני חושב אפילו שהיו איתי בשעות הערב ביום שישי באותם שעות שמדברים, שעכשיו קיצצתם, שם היו וקנו את המצרכים שלהם. זה הרבה מעבר לשעות. סניף נפטעם זה סמל של חילוניות. וסמל של חילוניות, אנחנו צריכים לתת לו את הכבוד שלו, ולתת לו את החשיבות שלו, ולא ככה להחליט עוד פעם מורידים שם עוד שעות ולפגוע בציבור החילוני. ועכשיו זה בא וחוזר עוד הפעם. כי כולנו דיברנו לפני הבחירות הקודמות על סטטוס קוו. כולנו הסכמנו שצריך לשמור על סטטוס קוו. אבל זה סטטוס קוו אבל. סטטוס קוו אבל, את הבגץ של האוטובוסים בשבת, ביטלנו. סטטוס קוו אבל, הדתה בבתי ספר, נפנפנו. סטטוס קוו אבל, תקציבים לחרדים, לכל מיני דברים כאלה, עפים. סטטוס קוו אבל, פוגעים בכל העסקים הקטנים עם הקשרות, וראיתם את זה בישיבה הקודמת. סטטוס קוו אבל, סוגרים רחוב. סטטוס קוו אבל, עוד ועוד ועוד, דברים שקורים כאן במועצה הזאת, ואתם כולכם מעבירים הלאה ואומרים, בסדר, נעצור מים, זה עוד משהו קטן, זה עוד משהו קטן. אבל הפעם זה כבר לא משהו קטן, הפעם מדובר באמת בסמל. ובסמל הזה, אני לא מקבל את מה שאתם הולכים להגיד על הסיפור של התחבורה. אני ממש לא מקבל את זה. לכל דבר יש פתרון. אני יכול להעלות לכם עכשיו כמה פתרונות. תעשו את זה חד סטרי. תודיעו שאין חנייה ביום שישי בשעה 6-7 בערב. תפתרו את הבעיה לעומק ולא דווקא טיפטיים, יש שם עוד בית קפה שיש לו בעיות שם שעדיין ימשיכו, בסוף גם תסגרו את בית הקפה של עיריית הרצליה, של כל תושבי השכונה שיושבים שם בסוף שבוע, פתוח בסוף שבוע. אפשר לפתור את הבעיה הזאת אחרת, לא להחליט עוד פעם מקצצים עוד שעות, כי כבר קיצצו עוד שעות, וזה היה בקדנציה הקודמת, זה היה לא טוב. ועכשיו מקצצים עוד הפעם שעות. אני יודע שיש שם לחץ פוליטי של תושבים באזור שמקורבים, אני יודע מה היה שם, בדקנו.
אנחנו מבינים מה היה שם? אפשר. מאוד מאוד חשוב להבין שבסמל לא פוגעים ככה, לא בהינף יד. כולנו הבטחנו דברים לתושבים, כולנו אמרנו שנקיים דברים, סטטוס קוו צריך לשמר, אז פה אפשר לעשות דברים אחרת. לא יכול להיות שברעננה, כפר סבא, תל אביב, תיתם עובד כל סוף השבוע. ועוד פעם, זה סמל לחילוניות, לא לפגוע בזה. לעשות כל מה שאפשר, מאיה יודעת לפתור בעיות תחבורה בהרצליה, בטח אם מדובר בחנייה. לקיים את זה איזושהי ועדה, לפתור את זה, ולפתוח את טיב טעם לכל סוף השבוע, כמו שקיים ברעננה. זה מה שצריך לעשות כאן בעיר. לא לתת יד לעוד ועוד פגיעה בתושבים החילוניים פה בהרצליה. זה מתחיל, וכאן בנקודה הזאת כבר עובר גבול של סמל. וזה אני לא רוצה שיקרה בהרצליה, וזאת ההצעה שלי, ואני חוזר לעוד הפעם. מועצת העיר הרצליה מחליטה בזאת לפעול על פי החוק ולסדר את המקום הזה כמו שקורה ברעננה, בכפר סבא ובמקומות אחרים. אני מבקש מהקהל לא להפריע. בואי, מועצה. לא להפריע לך במועצה. ברשותכם, ואני יכול לתת לך תשובה? אתה מעלה לסדר, לא מעלה לסדר. לא, אני אתן את הדברים שלי ואחר כך נעלה את זה להצבעה. אני רוצה להחזיר אתכם ליוני 2009, קדנציה של יעל גרמן, יש עיתונאי בשם שרון יונתן, חושב שאני רואה אותו כאן. תושבים המתגוררים בסמוך לסניף הסופרמרקט טיב טעם ברחוב בן גוריון זועמים על פתיחת הסניף בימי שישי ושבת, בניגוד לחוק העזר העירוני. התושבים, בימי שישי בערבים ובשבתות בבוקר לקוחות החנות מוציאים חניה לאורך המדרכות, גורם למרמור רב בקרב התושבים. מדובר ברעש בלתי נסבל של מכוניות, עגלות, מדרכות, צפיפות, דווקא בימי המנוחה שלנו. אז הגברת יעל גרמן מחליטה שבחג השבועות היא מורית לאגפי הפיקוח לסגור את הסניף הזה, לא לפתוח אותו, אבל הם החליטו לצפצף על כולם ופתחו את הסניף. אז יעל גרמן נדמה מעזות המצח של טיב טעם והבטיחה שהנהלת הרשת תשמע להוראת החוק. יעל גרמן הוסיפה גם שתוך 3 חודשים היא מתכוונת להוציא צו סגירה לטיב טעם. וזאת אמרה את הגברת ממרץ, רק שנייה, אמרה את הגברת ממרץ שמה שעמד לדגד עיניה זה איכות החיים של התושבים. ברשותך, זה גברת. המקום נסגר? רק שנייה, אני מדבר איתך על פגיעה באיכות החיים בתקופת יעל גרמן שהייתה ממרץ, שראתה את טובת התושבים מול מכירת הפטרוזיליה או השמנת 10%. לעצם העניין, מאז כניסתי לתפקיד קיבלתי תלונות רבות של תושבים הגרים בסמוך לטיב טעם על רעשים, צפירת מכוניות, קללות, הזזת ארגזים ובקבוקים, ובמיוחד ביום שישי אחרי משעות הצהריים ועד שעות הערב המאוחרות. לפני מספר חודשים הרעינו התושבים כנס חירום, ואני הגעתי למפגש ולשמוע מקרוב על הבעיות במתחם. השיחה הייתה קשה מאוד. התושבים התחננו בפניי לצמצם את המפגע. מדובר ברובה גם באוכלוסייה בוגרת, ואני לא יכול להתעלם מהמסמך הזה, חברים, שבו חתומים למעלה מ-100 תושבי הסביבה, וחלקם יושבים כאן, והם יכולים גם לספר לכם, אם תרצו, עד כמה הם סובלים. את זה התושבים חתמו. אז תפתור את הבעיה שלהם, אל תסגור את המקום. בעיה תחבורה, פותרים פתרון לתחבורה. תן לי לסיים. בהחלטה לצמצם בשעות הערב בפתיחת הסניף, כל בשעתיים, עשיתי את האיזון הנכון בין המסחר לבין טובת התושבים. והנטייה שלי הייתה לבוא לקראת התושבים, והכל למען איכות החיים וסביבה טובה יותר. לתושבי העיר שלי, זה מה שהיה חשוב. לא הדלתה ולא שום דבר, אין שום קשר. בפגישה שלי עם הבעלים והיושב ראש של טיב טעם, כאן אצלי במסמר, הביע הבעלים את הסכמתו לבוא לקראת התושבים ולסגור את הסניף. זה לא מה שהם אמרו, דיברנו איתם, זה רחוק ממה שהם אמרו. הם מתנגדים לזה בתוקף. הוא ישב אצלנו, יש לי סטנוגרמה. אין להחלטה הזאת שום קשר לעניין הדתי והסטטוס קוו, אלא אך ורק מה שעומד לנגד עינינו, חיי התושבים.
באזור. זה פגיעה בציבור חילוני. איך אתה לא מסתובב את זה מסתובב? כי ה-AMP הם לא פתוח את זה. זה לא אותו דבר. זה לא עוד דבר. לא, אמרתי לירון. חבר'ה, לא קודם. מה יקרה עכשיו שאני אקפה? אני נתתי את התשובה שלי. מי בעד להוציא את זה בסדר היום? לא, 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 אני לא פותח את זה לדיון. בוא, עכשיו נחליט אם ממשיכים בהצעה. מי בעד להסיר את ההצעה בסדר היום? הצבעה חוזרת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. מי נגד? 2 נגד. מי נמנע? 3 נגד. 4 נמנעים. בבקשה, הנושא הבא. אכזבה. הבא אני. לא, לא, לא. סליחה. הצעה לסדר מספר 2 על ידי מאיר פישר בנושא כולל בהרצליה ב'. מזה תקופה ארוכה שפועל בתוך השכונה כולל, וזאת ללא כל אישורים מוסדרים והיתרים. הכולל אינו קשור לסביבה הטבעית והחילונית של השכונה, הוא פוגע במרקם החיים בה. מועצת העיר הרצליה מחליטה בזאת לפעול על פי חוק. או להעביר את הפעילות במקום למבנה ציבור, במקום למבנה ציבורי מאושר וחוקי. יריב. בבקשה. קודם כל, בוא נתחיל קצת בהיסטוריה על המקום הזה. מי שמכיר והסתובב, ודיברתי הרבה מאוד עם תושבים בתקופה האחרונה בשביל להבין ככה יותר מה מדובר. בכלל, מדובר פעם בעבר בעמדת תצפית בריטית שמסתבר שזה מה שהיה שם. לאחר מכן היו שם מסעדות. מבנה ציבורי לא היה שם לעולם במקום הזה. אני רוצה ללכת עוד צעד אחורה ולדבר על השכונה הזאת שקוראים לה הרצליה ב'. השכונה הזאת מתאפיינת בציבור חילוני מאוד, חילוני ששומר על הצוויון שלו. אם מי שמכיר, זה ממש כמו קיבוץ, זה קיבוץ קטן, ארצה לייבד, וזה מאוד חשוב להם הצוויון הזה. הכל לא קשור שום דבר לשכונה הזאת, אין שום קשר לשכונה הזאת, אין שום הקבלה בין אורח החיים של התושבים לבין מה שתקוע שם. וזה מה שקורה שם. הדבר הזה שתקוע שם, הוא פועל בניגוד לחוק להבנתנו. יש שם דברים לחוקיים שלאט לאט הקימו, בין אם זה מבנים, פרגולות, מבנה מסוכן היה שם הסיפור של העירייה. יש שם לולים, הרבה מאוד דברים שקורים שם במקום, שזה לא המקום שלהם, בטח שלא מבנה מסחרי שאמור להיות שם. עיריית הרצליה, בהרצליה ב' ומי שיודע, ואני חושב שכולכם, אני חוזר עוד פעם ללכת בחירות הקודמת, יודעים שבהרצליה ב' יש אכיפה מאוד מאוד חמורה שמחלקת הפיקוח. אני בעד אכיפה, אבל אכיפה שעושים אותה צריכה להיות שווה. וסיפרו לי שם התושבים על 1.80 מטר גדר, שעוברים כאן 85 וקבלים שם הכנס, והם צריכים לקבל כנס. אבל אותו דבר גם החבר'ה האלה שנמצאים שם בכולל. המבנה הזה לא מתאים, הוא לא מבנה ציבורי, הוא לא יכול להיות שם כולל בכלל. והמקום שלכם, בתור עיריית הרצליה והנהלת עיריית הרצליה, אני לא אומר להעיף את האנשים, אני לא אומר דברים רעים. אם יש מישהו שצריך ללמוד תורה בהרצליה, שילמד תורה בהרצליה, שזה מקום שהוא צריך ללמוד תורה. מקום חוקי, יש לנו מספיק מבנה ציבור, יש לנו כוללים אחרים. ואין שום סיבה, וזה באמת צורם שם בעין, אין שום קשר בין הכולל הזה לצביון של השכונה. אין שום קשר. זה לא בא אחד עם השני, זה ממש צורם, אין איזה שום מקום. ואני חושש שאת המבנה הזה צריך להתנהג כמו עם כל מבנה ציבורי, לשים אותו במקום אחר, במקום ראוי. אם זה משהו חשוב לכם, תעבירו אותו. האיפה ואיפה הזאת שקורית שם, היא לא במקום. וצריך בהחלט לסגור את המקום הזה, להעביר אותם למקום אחר, מקום חוקי. במקום מוסדר, ואת ההצעה שלי לסדר. אוקיי, לא, לא, לא. סליחה, אתה רק שאני לא פתחתי את זה להצעה לסדר. מבנה ציבור אבל. רק שנייה. זה לא מבנה ציבור. בוא נעבוד על פי הפרוטוקול. שנייה, חברים, חברים, חברים. אנחנו, חברים, אנחנו לא פתחנו. לא פתחנו לדיון. נכבדיי, לא פתחתי זה לדיון. תנו לי נשים. אנחנו במדינה דמוקרטית. ועל פי החוק, אין צורך בהפעלת כולל ביישוב או ביושן עסק. לאף אחד יסור. אין צורך. אתה לא תושבים שתסגור את המקום. רק שנייה. שנייה. אני לא אמרתי. זה מה שאמרת על תושבים. אז אישה קרנים, סליחה על הביטוי. התפקשה אותי, הגברת אמרה שיש חריגות בנייה. אמרת שאני אבדוק את זה. אמרת ביום ראשון אני סוגר. סליחה, היא משקרת, עמדו לידי עוד 6 אנשים. אני אמרתי לה, היא אמרה לי שיש חריגות בנייה, ואני אמרתי לה, אני מבטיח לבדוק את זה. ובדקנו, ברשותך, לפני מספר חודשים הובא לידיעתי על חריגות בנייה במבנה הכולל ברחוב נורדו בהרצליה ב'. אני אישית, יחד עם מהנדס העיר ומנהל מבנים מסוכנים, יצאנו מהמקום, ערכנו סיור בכל המבנים, ואכן התגלו חריגות בנייה. וניתן צו להרוס את כל חריגות הבנייה במיידי. במיידי. באו לי משלחות, וזה לא עזר להם. הגיעו לעשרות משלחות.
היה לחץ מירושלים, לא נכנעתי. ואחרי פקחים דיווחו לי לאחור, לאחר מכן, שכל חריגות הבנייה הלא חוקיות נהרסו. נהרסו. ואני הנחיתי את מהנדס העיר, מאז ועד היום, לערוך מעת לעת. מה נהרס? זה לא נכון. מחר, אנחנו שם, ההצעה של השכונה. זה לא נכון. את רוצה שיוציאו אותך? אז בבקשה, בבקשה להקשיב, לא לדבר. יש שומלים. יש שומלים. יש שבח שריונים. למה אתה רק אספר? אבי, אבי, אבי. יש חוקים, אני לא, אנחנו לא רוצים לעשות את זה. אני, ברשותך, אני אמשיך. אני הנחיתי את מהנדס העיר. לערוך מעט לעת ביקורות, ובמידה אם וישנם חריגות בנייה, יש לפעול לאתר על פי דין. כל חריגה תפורק, אני מבטיח לך. אני... זה המקום של הכל הזה, אני שואל אותך באמת, באמצע שאתה חריג, זה המקום של... עוד פעם, אני חוזר לדמוקרטיה. אני רוצה להעביר דמוקרטיה. מה, גם אתה... לא תושבי העיר. חבר'ה, לא נכון מה שאתה אומר, יריב. יריב, זה לא נכון. יש שם מלא אנשים מפיתוח במרכז. אני פתחתי ואמרתי שאנחנו מדינה דמוקרטית ואנחנו פועלים על פי החוק. אין צורך באישור העירייה או רישיון עסק. אין. ואת כל הרצים צבע. אין. פתחנו את כל הספרים, את כל ספרי החוקים. לא ניתן להתמודד עם זה. אין לך לעשות. אתה בא מאפשר את זה. מה אתה רוצה בעיר חילונית? תייצר אחדות, לא עושים לך. עיר חילונית. אבי, אני עובר להצבעה. מי בעד להסיר את זה מסדר היום? מי בעד? מי נגד? מי נמנע? תודה. בבקשה. תבריה, תוספת תבר 1489, שידרו כבישים מדרכות של אגף תבל. הבקשה לאשר תוספת תבר. תבריה. אולי תקשיבו את כל הכסף של החינוך, תלכו ללמוד אזרחות, שבן אדם ידע מה זה דמוקרטיה. אני חושב שפישר, אם אני צריך לדבר עם אנשים שלך, שלא כל פעם באים עם אחרי, זה לא מקובן, זה לא ידעים. אני שומע על חסון. אבל מה שאתה לא יודע אותם, זה לא מכוון. זה לא מכוון מה שאתם עושים. אין לי בעיה, אין לי בעיה. ואני חושב את זה מה פה. גובה הייתה. אני... אני... איך אתה מבין? תמיד, אתה רואה שיש לך לסך, זה העיר שלך, עמית. עמית ורעי שלך, שמפריע פה בפעם השלישית, ואני מודיע לך, ובכל המשטרה יהיה איזה מחר. ומה, אתה צור את עמית ורעי? מה, כי הם לא היו פה. מה אתה אומר? אתה תרחיב את זה. הם מפריעים בגלל. אין לך עושה את זה. אין לך עושה את זה. אין לך עושה את זה. אבל הוא בראש מתדרך אותם להפליט שאתה בראש מתדרך אותם. לא מחובר, לא מחובר. אתה רוצה להיות ראש מדינה, אתם סתם שומעים. הנה, אתם סתם שומעים סינם יותר. אין, מה לעשות? אין לו מה לעשות. אין לו מה לעשות. יש מקומות אחרים. נדימה, הנושא הבא, חיה עליו. איזה משוחד זה? אין לו מה לעשות. אני מדבר פה, אני מבין שאתה כולל חילוניות. זה לעולם לא היה בישיבות. אבל תנו, זה בסדר. אתה רוצה להיות כמו שנייה, איזה יופי. מי רוצה לראות? בבקשה. אתה משיחדת שאתה לא רץ. תבריא, תבריא. תמשיך, תמשיך. אפשר לחזור לישיבה גם ככה מאוחר. תוספת תבר, מספר 1489, שדרו כבישים מדרכות של אגף חבל. הבקשה לאשר סכום של 1.5 מיליון שקל לצורך 2017, הקדמה משנת 2018. מי בעד? מי בעד? אתה מרחיק אותה מחר. תבריא, מי בעד? חבר'ה, תבר ראשון. צריך לדעת גם את האמת, המנכ"ל. מה את האמת? יריב, זה לא דרך ארץ איך שמתנהגים, זה לא דרך ארץ. הם יכולים לבוא ולשמור כמו כל התושבים, אבל כל הצגות האלה, כל הקריאות ביניים האלה. אני לא אותו. בואו מאחוריי כולם שם דיברו ואמרתם שום מילה. לא, לא, לא. פה פותחים את הדמוקרטיה שלנו, מה קרה? חבדים, זה לא דרך ארץ. זה לא דרך ארץ. זה להליץ את זה להעביר. מה אתה יודע מפה חב
חבורה של בא ו... די, צדק, אלעד, די. אתה מסיב אותה נגדנו, תתבייש לך. תתבייש לך, אתה חבר בהצעה. זה לא שוק פה. זה לא שוק. זה פעם... אני רוצה לראות אותך מי שרוקים אותך. אני רוצה לראות אותך. אני רוצה לראות אותך מי שרוקים אותך. אני רוצה לראות אותך. מי אתה? למה אתה שרוקים? למה? שקט, שקט. תירגעו. צריך להעמיד אותך פעם אחת במקום. אותי? תתבע כמו שהפשבת הרבה פעמים. הם פרקים מהם, באנו מהם, ואתה מורך אתם מפריח. אתה לא מורה לעם, אתה מורך פעם, פעמיים, שלום, מספיק. אתה לא מורה. זה פשוט לך פעמים. שפים. אתה בא לשתיים. אתה בא לך, זה היה פה אחד. מה שאתם עושים פה. מה אתה עושה? זה את האנשים האלה. זה התנהגות מכובדת של ראש עיר? היכולת לחבר אנשים, זה לחבר? זה לא מכובדת. הדבר הראשון שאומר שלך, אתה מתגרר, אני אוציא אותו החוצה. הדבר הראשון. זה לא מכובדת. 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 אף אחד לא מכובדת. מה אתה בא לעשות לו? מה אתה בא לעשות לו? מי שמפעיל בריונים זה אתה. תרגע, פישר, תרגע. תרגע. היי, שלום. החוצה. אנחנו רגועים, הם לא רגועים. אני רואה את זה אחרת לגמרי. היו פה קבוצת אנשים מהרצליה ב... אין שפעם מעלה ראשונה היו פה. פעם שמיש פה, הם מחויים פה. ואחד, תודה רבה. דבר חדש מספר 2046, כיסאות לנכים 2017, רשות החופים, לאשר דבר חדש בסכום 30,000 שקל, מימון השתתפות, משרד הפנים. אני מאמין אותו במקום. ואחד, תודה רבה. דבר חדש מספר 2047, תחנת הצלה, רשות החופים, רשות החופים, הבקשה לאשר דבר חדש בסכום 170,000 שקל, מימון השתתפות משרד הפנים. ואחד, תודה רבה. דבר חדש מספר 2048 משקפות למצילים רשות החופים, הבקשה להשתתפות דבר חדש בסכום של 45,000 שקל מימון השתתפות משרד הפנים. פה אחד, סגירת תברים, סגירת 48 תברים שהסתיימו או לא נוצלו ב-2017 והחזרת עודפי התקציב לקרנות הרשות בסכום של 6,515,617 ש"ח. יש לכם את החומר מולכם? יש. מי בעד? אחד חלקם לכם. דוח כספי שנתי מבוקר לשנת 2016, הדוח עבר לעיונכם, זה עדכון בלבד, כי לא נצביע עכשיו אחורה לכתה, נכון? יערות. אני מבקש בסעיף הבא. רגע, רגע, רגע. לא, רגע. מה? הסעיף הזה, חכה לי שנייה. רק דוח כספי. הוא אמר, הוא אמר. לא, רק אמר שיש סעיף, אני רוצה להגיד. רוני רוצה להתייחס לדוח הכספי המבוקר ל-2016, בבקשה רוני. רק הדוח הזה הוא בעצם דוח שהוא מאוד דומה, כמעט זה לדוח רבעון 4 שכבר נדון פה בעבר, ורציתי לומר תודה לחשבת העירייה, דבש לפתיחה את כל תהליך הביקורת. זה לא שני. הנה, זה פה. תודה רבה. המלצות ועדת התמיכות. רגע, רגע, לציין. מי יוצא? אני יוצא. אני יוצא יחד עם העירייה. כן. אני יוצא אחריי בלי קשר. אני מודיע למה שיהיה ברור בגלל חשש לכאורה לניגוד עניינים. לא היה כלום. לא, לא, אני לא יודע מה היה עכשיו, אבל פה לא היה. אז אני יוצא מהישיבה. פרקתי.
ידיעתכם הם העבירו מסמך. יש גם מסמך. מצב הפרוטוקולים מוועדת התמיכות המקצועית, ועדת המשנה לתמיכות וכן צוות, קובץ תבחינים לשנת 2018, חוות דעת משפטיות מולכם. בנפרד, תבחינים בנפרד. תבחינים זה נפרד. תתחיל קודם כל על התמיכות. הנה ההחלטות של ועדת. מהקל לכבד. רגע. קודם 2017, אחרי זה 2018, לא? אולי כדאי. מה עכשיו? כי בהמשך להחלטתה מיום 13.17 בנושא חינוך פורמלי, נושא זהות, אל תגיד בקשה, לא שיגעתם אותי. לאשר את שחרור השליש האחרון לשנת תמיכות 2017, לאור המלצת אגף החינוך ואישורו לתוכנית העבודה לשנת הלימודים תשע"ח. באיזה פרוטוקול אתה? הוא בסיכום שלו. תגיד את א', מי בעד א', ב', ג' ומי שיערות. רוצה לתת אותי? אני אבל מאיזה פרוטוקול אתה קורא? יש לך תקציר, שמנו לך יש לך, טוב, שמנו לך על השולחן. אז לא קיבלתי. זה תקציר של הפרוטוקול. שתרו לי, יכלו לי הכלב אחר את המחברת. טוב, אני תפסיק, זה על השולחן בטוח. זה נמצא, זה נמצא. אוקיי, אתה עכשיו מי בעד? בסדר, גנבתי מצחיק. זהו, בעד. מי בעד? סי א', עדכון, מי בעד? יאללה. תודה רבה. סעיף ב' מתן תמיכה לשנת 2017 בנושא תנועות נוער, מפעלי קיץ, שנת התמיכות, 2017, הרשימה לפניכם חברים. הצופים מוצאים בני עקיבא, אנחנו מנהלים הסתדרות הנוער, מי בעד? פה אחד, תודה רבה. כולם מנהלים אותי חבר'ה, אני אתבע. צריך בקר אחד. בקר אחד אני צריך, לא יכול יותר מזה. שם אנחנו בג' ג' דיון בדוח הביצוע של מבקש התמיכות, אחלה, איכות חיים לתושבי השרון בנושא איכות הסביבה. מי בעד? באחד. דלת, דיון נוסף בבקשת התמיכה של מבקשי התמיכה, תרסי ידע, תעשייה למען חינוך מתקדם, עמותה רשומה ומרכז סיוע נפגעות ונפגעי תקיפה מינית השרון בנושא חינוך פורמלי. מי בעד? באחד, תודה רבה. סעיפי דיון בבקשת התמיכה של מבקשי התמיכה, הפדרציה ליהדות מרוקו ואלה בתמר בנושא חינוך בלתי פורמלי, יש לכם שני המוסדות. מי בעד? תודה רבה, פה אחד. דיון בסיכום משיקול דעת של ועדת המשנה לתמיכות לשנת 2017, בנושאים. יש את כל הפירוט. מולכם, יש את כל הפירוט? כן. מי בעד? מי בעד? עסקה, אני לא מצביע על פרקינסון. עצור רגע. למה? מחשש של חברה. ניגוד עניינים, עזוב. לא, בחשש ל... בחשש לניגוד עניינים. אנחנו עובדים על הפירוט? בלי פתק מהכספומט בטח. אנחנו עובדים על הפירוטים? לא, באמת, תעבור על זה. אני לא רוצה בבקשה לאשר את הוועת רזיאל בסעיף 8. רגע, רגע. אז טוב המטביעה בעד. סעיף 8. למעט סעיף 8, אהבת רזיאל. בסדר. ישר. רוצים הסבר? לא. אוקיי. מה? נו, זה זה עם ה... אני לא מוכנה שחרדים יתנו... לא, אנחנו לא בכלל חרדים. רוצים להסבר, ליד. טוב, אלה. חרדים מסור לך. חרדים מסור לך. די. סעיף אכיפה, דיון בתבחינים לחלוקת תמיכות לשנת 2018. מועצת תרם מקבלת את הוועדה. רגע, שו, היה, סליחה רק שאני עוצר אותך, יש בתוך הפור. יש, קיבלנו פרוטוקול, אישור מתן תמיכות, מצורף פרוטוקול מוועדת המשנה לתמיכות, מיום זה לדיון בסעיף האישור. אנחנו בסעיף הזה, נכון? הפרוטוקול מה-19 לחודש זה דיון בתבחינים. אז עכשיו אנחנו בעצם מאשרים את מה שרשום שם בתוכו? נכון. אז הייתי רוצה רק לתת איזושהי הערה. אני רוצה לתת הרבה הערות. לגבי ה... יש את העניין בתמיכה בנושא פעילות למען בעלי חיים. אני מסתכל בפרוטוקול ששלחתם, זה בעמוד 7. אני לא יודע, לא הצלחתי למצוא את זה בסעיפים, מצטער. הסתכלתי גם בסעיפים עצמם, לא הצלחתי למצוא איפה. בעלי חיים? כן.
אתם יודעים באיזה סעיף זה? אני לא... באיזה סעיף זה? בטבלה? כן, אני רק ראיתי את זה בפרוטוקול, אני לא מצליח לראות את זה. אוקיי, אני אפנה אותך. אבל לא משנה, זה לא רלוונטי כרגע לסעיף, כי לא משנה מה הסכום שם. אני חושב שזה דבר שהוא קיים כבר כמעט בכל השכונות בהרצליה. יש מכה מאוד חמורה של חתולים. אני יודע שלפחות אצלנו במרינה כבר, בגלל שהווטרינר לא מצליח להגיע לשם, בגלל שאין לו מספיק כוח אדם, מספיק תקצוב, אני לא נכנס עכשיו למה זה. אנחנו בעצמנו עושים את העיקור של החתולים באזור של המרינה. בשכונה איפה שאני גר בנוף ים, כמה פעמים התקשרנו, הם באמת באים ומנסים, אבל צריך לתת איזשהו מענה לזה, למה זה באמת, זה הופך להיות מכה. אני מדבר איתך בסמטת רחוב אחד, יותר מ-50 חתולים, וזה פשוט כל הזמן רק מתרבה, זה מטורף. אז לא שינינו את התבחין, ולא שינינו אותו באופן מהותי, זה יותר שינוי של נוסח, כי כתוב טיפול בחתולי רחוב, אז... טיפול בחתולי רחוב כולל הכל, פשוט זה לא קורה. הורדנו את הפירוק, והשינוי היה... בגלל זה נתתי את ההערה באופן כללי לגבי הנושא הזה, כי הוא עלה וראיתי שהוא עלה, זה הכל. עמוד 19 דרך אגב, לתבחינים. כן, ירון. אנחנו עכשיו מתבחינים, כן? סיימנו. בעמוד 28. 28-29 בתבחינים, כן, לא לפחות אותו. כן, תראו, אני הראשון שבעד שיגיעו צופים, שיהיה קל. זה דבר שאין לו אח ורע, אין ספורט בלי התמיכה של האוהדים. ומה לעשות שלא הכל תמיכה בקבוצות, אפילו לא בהצלחה שלהם כמובן, אבל גם במתקן וגם בשעות המשחקים וגם בתנאי הצפייה. ויותר מזה, אני גם לא יודע איך הגענו לזה, ש50%, כלומר חצי מהקצבה לקבוצות האלה יקבע על פי קהל, שאני לא תעשית לי השוואות לערים אחרות, אין לזה אח ורע, לא בעולם גם אין לזה אח ורע. אבל למה לא? כן, פשוט אין. לא, אני שואל אותך, אבל למה לא לעשות את זה לפי מספר צופים? תראה. עזוב שנייה כאילו את השוואות. אם זה היה תלוי, נניח, סתם נאמר. בבעל הקבוצה, וואלה, אז היה לו את המתקן הכי טוב, היה לו שעת משחק ביום שבת אחר הצהריים, לא ביום שישי שכולם הולכים לטיב טעם לקנות את הצרכים שלהם, כן? אז היה נהדר, היה יכול להביא קהל, אם הוא היה יכול לעשות מה שהוא רוצה ואיך שהוא רוצה. התחשבנו. אבל שנייה. מי יקבע את זה? עכשיו, אנחנו מומנטורים. אז מה הוא יעשה? הוא יכניס כולם בחינם, אז מה? אז הוא יכול להכניס את 10,000 בחינם. אני לא מבין, כל השיטה הזו תגרור רק לפויקים, ויצא שכרנו בפסדנו. אני לא יודע. אגב, אם מגיעים הרבה צופים בחינם, יכול להיות ששווה לתקצב כזה דבר, זה לא משנה, זה מספיק מעניין אנשים, זה חלק מהפעילות שאתה רוצה לקדם בתוך עירייה, זה לא משנה עכשיו כמה כסף קוראים על זה. אבל אתה מסכים שאם אין צופים, ירון, אתה מסכים שאם אין צופים אין סיבה לשים כסף בתחום? אם אף אחד לא בא לראות את המשחק, אז יש סיבה שהעירייה תתקצב את זה? למה לתת? למה לתת, ירון? זה מה שתגיד, אם הקבוצה לא טובה, אז בואו נסגור. לא חשוב לקבוצה. יש צופים, אין צופים, זה מה שאני אומר. תבחילים איזה... ירון, מה נראה את הכדורגל? למי הוא נעד? לקהל, שבו קהל. הקהל לא מגיע. אבל זה גם תלוי בזמן הקבוצה, אבל יש לך להגיד, זה משורות של סתרחקת. קודם כל התחשבנו בפועל הרצליה, למשל, שהם טענו שהמשחקים, חלק גדול במשחקים זה ביום שישי בצהריים. עוד, אבל כאן הרצליה, כל המשחקים יהיו משישי. התחשבנו, לא כל המשחקים. התחשב. חד אולי בימי שני. רגע, כן. אני אעשה לך כמו אמסלר, אבל אני מסביר. אתה תסביר, תסביר. חשבנו בפועל. אין שום סיבה בעולם שמשחק של מכבי הרצליה, שהעירייה משקיעה שם, נותנת תמיכה של 2,000,000 שקל, וששיבואו 20, 30, 40, 50. 100,000 שקל למשחק. אין הצדקה. 100,000 שקל למשחק. שיביאו, יש להם קבוצות ילדים, יש להם קבוצות נוער. באים, אתה בא למשחקים, יהודה? אנחנו לא אמרנו להם, אנחנו לא אומרים להם שימכרו כאלה. כמה אוהדים יש לנו? מי, אני שאל אותו. מי, אני שאלתי שאלה. אנחנו לא אמרנו להם שימכרו. יהודה, מתי היית פעם האחרונה משחק של מכבי הרצליה? אבל עזוב, אני לא יודע. אני לא יודע. הוא שלח אותי בשנה שעברה לראות. לא שלח. כמה אוהדים? מתי היית פעם האחרונה משחק? זה לא מעניין. דוגמה טובה, אתה יכול להגיד. לא, הוא אומר שאין ילדים. עשרות ילדים, כל משחק מביאים המחצית, כל מחלקת הנוער. מביאים ילדים, יש 500, 800. ירון, האנסם ולא עבד, לא באו אנשים, סגרו אותך. מי הנורטו, מי הזה? חבר'ה, יש את הדרך. ולבוא ולהגיד, מרגע לרגע, 50% מהתמיכה, זה קצת קיצוני. בצד המין. ב-20, תחשב.
זה מאוד חכם גם. נכון. אם אין קריאטורה, אז למה להשקיע בזה? לא כדאי. להשקיע בחיוב, בדברים אחרים. אני לא מבין, שאלה שאתה אמרתי, אתה קורא לכל אלינו. הנה, בכלל, הם מתווכחים, זה אנשים מהרצל. לא, אבל באים אנשים. תביא אנשים מהרצל, אנחנו מסירים בהרצל, ייתנו לך תקציב. וואי, וואי, וואי. לא, למה? נרצה לי, נרצה לי מהצופים. של הכדורסל. אם יגיעו 800 צופים למכבי בשבת, אני ה-800. אגב, ירון, במשחק הדורסל של בני הרצליה, חצי מהקהל זה אנשים מרעננה. חצי מהקהל זה עודד חוץ. בסדר. מול הפועל ירושלים חצי מהיציע. אבל אף אחד לא אומר לך שזה חייב להיות אוהד הרצליאני. אבל זה לא אנשים כדורגל, לכן מה אתה מצפה? רון, אבל זה סתימה. סתימה, אני מקדם יותר אנשים מאשר כדורגל. טוב, סתימה. אני רוצה להגיד את זה. בואו נתקדם, בואו נמשיך. זה חברה, מי בעד? רגע, בעד מה? יש לי שאלות. יש לי שאלות. בעמוד 14, סעיף 4, אולי אני זיכרוני, אולי מתאים לי או לא, אבל אני לא זוכרת שהחינוך הלא פורמלי נתן גם תקציבים לפעילות פנאי לילדים ונוער בנושא מסורת ומורשת וחגים. איזה עמוד? עמוד 14, סעיף 4. אופן חלוקת התמיכה. אופן חלוקת התמיכה. סעיף 4 לא היה שינוי. זה היה ב-2017. אז אני לא שמתי לב אז, ואני עכשיו שואלת, למה אנחנו צריכים לתת? עמוד, עמוד, אם לא שמתי לב חמש שנים האחרונות, אז זה עמוד לך. אוקיי, אז אני עכשיו מעלה את זה. אתה היית שותפה לקריטריון. יכול להיות, לאלה לא. אז א', היית שותפה. ב', מה לא בסדר בזה? אני לא יודע. סדנאות כזה לביטה לראות פעילות פנאי לילדים ונוער בנושא מסורת, מורשת וחגים. מה רע? מה זה למשל? הדקה דרוכה מכאן. אם יש לנו את הפעילות דרך הכוללים וחינוך לזהות יהודית, אז אני חושב שזה כפילויות. ב-24 חינוך חס וחלילה חינוך לזהות יהודית. אנחנו לא חייבים להסכים על כל דבר. אני לא אמרתי שחייבים. בחינוך לזהות יהודית אני מבקשת להוסיף באישור הוריהם בסוף ה... ב-24 רגע, אמרו את הסיבה. אנחנו לא יודעים לבדוק את האישור של ההורים. מה מבקשת? למה את לא יודעת לבדוק אם אתה חושב? מה את מבקשת? לא שומע. אני מבקשת להוסיף שהתכנסות של לפחות 20 ילדים לפני נוער לצורך לימוד והכרת מושגי יהדות, מסורת וכדומה, באישור ההורים שלהם. אתה מתנגד לזה? שהדבר הכי הכי טבעי שמעת את זה היום זה... אף אחד לא מתנגד, נו, אז מה? עכשיו, תעשי פה עדקה דור חוקיה בעירייה. אבל זה סוכם שכן נשאלו את ההורים. אבל זה לא כתוב פה. לגבי... אבל זה לא כתוב פה. אוקיי, אתה צודק. אני חושבת שכן. נו, אז אם גם ככה צריך, אז אתה צודק. יש בעיה עם זה? מה זה, אנחנו הולכים פורמליה? החינוך הרגיל זה... אני חושב שקבלה איזה חינוך הוא עושה. זה חינוך הרגילה. כשמגיעים לצופים, בטח לא יש להם שורות. החינוך הרגיל זה רק לאישור. בטח, בטח. אני רוצה אישור. לא, זה לא דוגמה טוב. איזה שום פסק מהלכות. ברור. אני רוצה אישור של כל הבלתי פורמליה. זה כל מועדת נועה, על איגי, על הכל אני רוצה אישור של... לא, אבל לא מרשום. ועד ההורי. אני יודע שמצוש... אני יודע... יש, יש. משה, יש, יש. הכל, הכל יהיה. גם אני תהיה שם שורים, הכל יהיה. טוב, שורים. יש עוד משהו אחד? אבל לא עליתי לך. אוקיי. אתה... אני שמחה לשאול. זה בקריטריון, יש על להכניס אישור הורים. הקריטריון, אנחנו הולכים על קריטריונים מדידים לנו, 10 ילדים. לחלוקת כספים. לחלוקת כספים. יחד עם זה, אנחנו נלחה את הרפרנטים, שבהחלט שאיפה שיש מקום לבקש אישורי הורים, נבקש אישורי הורים. סליחה, אני חולקת עליך. כאן זה הגדרות, בתוך הגדרה לחינוך זהות יהודית, משמע מה זה אומר,
ואפילו כתוב פה גם אישור של המנהל המקום או משהו כזה, ולכן ביקשתי להוסיף שהתקיימו במוסדות המעוניינים בכך. במוסדות המעוניינים בכך, מבחינתי זה מנהל מוסד שמעוניין בכך. א', לא נאמר אישור, נאמר מוסדות המעוניינים בכך, וכמו שבצופים, חלק מהקריטריונים שלנו הם לא אישורי ההורים, זה דברים שכמו שאמר המנכ״ל. זה טיפול שוטף. גם שלא תתחיל לחלוקה. חבר'ה, אני אמרתי מה אני חושבת שצריך להיות. אמרה איה שסוכם בחינוך הפורמלי, שזה יהיה גם אישור ההורים. מה? מה גם אנשים? לא אישורים? אני מבקש אישור ועד ההורים. יש לי עוד שאלה. אני חושב גם חושן שפועלים בגנית יהיה מישהו ועד ההורים. אפשר גם את זה? יש לי עוד שאלה. רק שתראה, אולי גם התוכנים שבאים לכדורגל באישורים. לא תנים לחושן. הם מסכנים, יושבים בצהריים. אני מדברת עכשיו על זה. שאלת שאלה, קיבלת תשובה. עברנו הלאה. היא כבר באה. נתת תשובה. בקריטריונים, לרולכים בקריטריונים מדידים לחלוקת כסף. אני אתן לך שזה הגדרה פה. רגע. זה לא קריטריון. רגע, אנחנו מסתכלים ילדים. יחד עם זה, אני מקבל את מה שאת אומרת. אוקיי. אנחנו ננחה את הרפרנטים שבפעילויות המחייבות אישורי הורים, אנחנו נבקש את שורי הורים. תודה רבה. נעשה דיון בעבר. כל התחומים. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. הבנתי. אופן חלוקת התמיכה. בכל התחומים. בעמוד 25, סעיף, אופן חלוקת התמיכה, סעיף 1, מדובר כשתלמיד הוא לא הרצליאני, המשקלו היחסי יהיה חצי. ממש אוקיי? ואז יש את התלמיד שלומד חצי יום, משקלו יהיה חצי מיום שלם. חצי יום, מה יהיה משקלו אם הוא לא מצליח? רבע? 25%. 50% ו-50%. לא, אבל זה אני חייב להגיד, משאלה אחת. גם לא הצלחתי להבין את זה. לא, באמת, חשבים את זה כרבע? אז בבקשה. אני רק אגיד לך, אבל, שהמציאות היא שאין חצי יום שהוא לא מרצליה. זאת לא המציאות. אני לא יודעת, אולי מחר יהיה, אולי ב-2018 יהיה. בסדר, שאלה טובה, נשאר בקשיה, אני אין את זה ב-2018. אנחנו נבדוק. וואי, אתה נורא של אחראי, אתה יודע. אין, אני לא מצ... שאלה טובה. שאלה טובה, באמת. אני למדתי. למה אתה צוחק? מה היה בזה? חצי מחצי זה רבע. לא יודע למה. אז פשוט שתהיה עבדורה בעניין, אולי ב-2018 יבואו גם חוצרים של חצי יום, ושהם יהיו הרבע. נבדוק, נבדוק את המתמטיקה. אוקיי, זהו, נגמרו את השאלות, תודה רבה. אפשר להצביע? רגע, רק לפרוטוקול. רק לפרוטוקול, ההערה שנאמרה בבלתי פורמלי לשכר דירה, שעדיין לא הכניסה, שתיכנס בבקשה במועצת העיר בפרוטוקול הזה שתיכנס. מה זה שכר דירה? מה שכר דירה? תבחין בבלתי פורמלי. מה? לא משנים שום תבחין. לא משנים, בסדר. תוספת. אתה רוצה רק תצביע לכוללים עכשיו. לא מצביעים שום, לא משנים את התפקידים. אמרנו ב-2016. לא משנים, 2016. אנחנו עכשיו... 2016. 2019. זה התפקידים, אין שינויים. 2019. תדונו בוועדה. אני אהיה פה, לא יודע מי עוד יהיה פה. לא יודע אם אתה, אבל יודע אם. אפשר להצביע, חברים? מי בעד? או תבחינים. פה אחד. לא, אני רוצה לצאת שאני בעד עם הסייג של הסעיף קהל. תודה רבה. המלצות ועדת השמות, המועצה מתבקשת להשאיר את המלצות ועדת השמות. אנחנו יוצאים החוצה בניגוד עניינים. עכשיו, הנה, עכשיו סיימנו את התחילים. נכון, במקום לקחת את הילדים שלך לביתר ירושלים, תביא אותם למכבי. הרואים שאתה לא מגיע, הם באים כמו נשרד. אני צריך אישור הורים. אני בניגוד עניינים בדבר. אבל תבוא. בוא תראה. מדברים על דברים שאתם לא רואים. על איזה סייר? זה לא יהיה כתב. המלצת ועדת השמות, המועצה מתבקשת להשאיר המלצת ועדת השמות. הפרוטוקול מולכם, חבריה. תודה רבה. איפה התשע שלך?
אני מבקש להתייחס לשני סעיפים. הסעיף הראשון... ועדת שמות. סעיף ח' המלצות ועדת שמות, ואני מבקש להתייחס לסעיף 12, סוגיית מתחמים על שם שבעת הכוכבים. אני אצביע בעד הסעיף הזה. אני רק מבקש לציין, אנו מאשר עכשיו קריאה קריאת מלצה מתחמים על שבעת הכוכבים כדי למנוע בלבול וכדי להקל על התמצאות של תושבי העיר ואורחיה. אני ממליץ להסתפק במכלול מכובד זה ולא להוסיף מתחמים נוספים הנושאים את השם שבעת הכוכבים. יש לו כמה דברים שהם ממוסדים, יוסי. שדרת שבעת הכוכבים. לא, אני, אדוני, אני אמרתי, מה שנקבע כאן אני מצביע בו. הוא אומר שבעתי. אני חושב שזה גם, אני אוסיף ואני אומר, זה גם גורם לזילות. חבל, זה מקבץ חמישה שמות מכובדים, אפשר להסתפק. תסתים על שבעה, לכל כוכב יהיה זה. אני מבקש להתייחס לסעיף 14. בסעיף 14 כתוב, אם אפשר להיות רגע בשקט, בסעיף 14 כתוב, נקודה שנייה, במתחם גליל ים, המשך לרחוב רחבעם זאבי וכולי. אני אצביע בעד הסעיף הזה, ואני מבקש להעיר, אפרופו רחוב רחבעם זאבי, שלא עלה, אנחנו מצביעים עכשיו. בסעיף זה מוזכר רחוב רחבעם זאבי. לאור מה שהתגלה עד היום, אני מבקש לדעת האם חברי המועצה שהצביעו בעד הנצחת רחבעם זאבי בהרצליה או שנמנעו בהצבעה, היו מוכנים שהבת שלהם תשרת בלשכתו של רחבעם זאבי. אני שב ופונה לחברי מועצת העיר לבטל את ההחלטה המבזה את העיר ואת תושביה. תודה. לא, לא בקשר לזה. בסעיף 14 אני מבקש להפנות את תשומת הלב לנקודה השלישית באזור התעשייה במתחם החובות של קאר, ליבוביץ', אלטנוילנד, שלים. אני אצביע בעד הסעיף הזה, אבל אני רוצה לציין שהאם כל אלה שהצביעו בעד ישעיהו ליבוביץ', שקרא לחיילי צה"ל יודו נאצים, שביזה את כל מוסדות ישראל, שהיה דוגמה לשנאת ישראל, בטח היום אם הוא היה חר, היה תומך ב-BDS, האם אתם עדיין חושבים שמגיע לו בהרצליה רחוב, שבירושלים הוא לא קיבל רחוב, שזה עיר הולדתו, שבכל הארץ סירבו בתוקף להנציח אותו, ואדם שביזה את רבין ולא קיבל את פרס ישראל שהציעו לו אותו, האם ראוי שהמשיכו להנציח אותו, ודווקא עוד לקחת רחוב נעמי שמר ולחתוך אותו באמצע, כדי שיהיה רחוב לישעיהו ליבוביץ'? אני מציע למועצה לשקול אותו מחדש. כל מצב. אבל אני אצביע בעד הסעיף הספציפי הזה, כמו רק נקודה בתוך סעיף הבא. תודה. חבר, מה? כמו שהוא מצביע, מה הטעם בדברים כבר? סליחה, שאנחנו כאן גם תשמיע את הדעות שלנו. אז קודם תשמיעו. יש כדורגל, תגידו פה, תסתכלו הרכבים, אתם עוד פה. מי בעד חבריה? מי בעד החלטות ועדת שמות? המלצת ועדת שמות, מי בעד? פה אחד, תודה רבה. חוק עזר להרצליה, הסדרת מקומות לחצה, תשכ"ח-1967. יש לכם את מסמך היועץ המשפטי והסבר נוסח תיקון חוק העזר ונוסח חוק העזר. הערות? אני אשמח רק להגיד שני מילים טובות ליעל רייך ולכל המחלקה המשפטית שבאמת עשו בעניין הזה כל כך. תגיד את זה לפרוטוקול, שישמעו. תודה רבה, חברה. היא מתקנת את העוולות. מי בעד? אחד, תודה רבה. כל הכבוד לגלי שעבד מול... תמך. לכל הכבוד לאולגה. המון. המלצות הוועדה לסיוע בדיור, יש לך את הפרוטוקול הוועדה מיום שני לנובמבר 2017, הערות. סיוע בדיור, טובה. סיוע בדיור. כתוב סיוע, כמעט הכל כאן אפס.
מי בעד? תודה רבה. שונות. קיבלתם את הצפי של הישיבות לשנה הבאה? רגע, רק להוסיף שגם השבוע בפעם הראשונה... רגע, הסקה נוספת, זה משהו ש... כן, אנחנו כבר בסוף הישיבה. אני רוצה גם אני רוצה בבקשה, ביום ראשון יש הפקרה שישו אגורה שהיה אותם ראש העיר, ואני רוצה באמת לשבח את הגן ראש העיר שהם פעלו שהעירייה עושה את ה... הוא ראוי. לגבי שנמוד אני אארגן לכל הסגנים בעתיד. זהו. רגע, רק עוד משפט סיכום. אבל יהיה בעיה, עשיתם ברוטציה. רגע, עוד דקה אחת, רק לפני... אין נושא כזה. בתחילת הישיבה, כשראש עיר והמנכ״ל ציינו את כל הדברים שהיו, אז התקיים גם לראשונה... אירוע של כל חברות ההייטק באזור התעשייה בטורניר כדורגל בין חברות, זה הפעם הראשונה. השתתפו למעלה מ-16 חברות, שזה באמת הישג מאוד יפה, לראות את ההיענות שלהם, שהם עובדים 24/7 ועוד באים אחר כך לשחק פה גם כדורגל. אגב, היה שם יותר צופים מאשר במשחקים של מכבי הרצליה. אז גארי, מהצד הזה לצד הזה, יישר כוח. תודה רבה, ועשו הביתה בשלום. הנה המשחק. נכון. ובאללה.